אנחנו פה איתכם מ-10 עד 12 בצהריים, עם הרבה נושאים מאוד מעניינים, לפחות לדעתי, אקטואליה, כלכלה, פוליטיקה. איתי נמצא קובי דילמוני, יועץ פוליטי. קובי, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב. קובי, אתה היית היועץ הפוליטי, גם של שר הביטחון, גם של שר הדתות. איתך נדבר קצת על, אתה יודע, פוליטיקה ודברים כאלה. ואנחנו קודם כל גם רוצים לדבר עם עוד יועץ פוליטי, ולפתוח ככה את הבוקר פוליטי, עם רועי וולף, שהיה יועץ של יושב ראש ועדת הכספים, ניסן סלומיאנסקי. רועי, אתה איתנו? כן, בוקר טוב לך, ובוקר טוב גם לקובי, אותו אני מכיר גם הרבה שנים. בוקר טוב, רועי. כן. אתם שייכים לאותו מגזר, אפילו הייתם גם באותה מפלגה תקופה. ורואי, איתך ועם קובי, אני רוצה ככה לפתוח את הבוקר בסיפורים שיש לכם על כל מה שקורה עם חברי הכנסת. אתה יודע, אנחנו בתקופת בחירות, ובתקופת בחירות אנחנו שומעים את כל הח"כים מדברים ואומרים את ה... אתה יודע, מוצאים את האג'נדה שלהם החוצה. אבל אתה מספר בעצם שמה שקורה מאחורי הקלעים זה לא מה שאנחנו רואים בקדמת הבמה. נכון? תסביר. נכון. תסביר. תראה, יש הרבה מאוד, וגם קובי יכול לספר לך על דברים שרואים מכאן ולא רואים משם. אני יכול לתת לך סיפורים, מדבר כספים, יש כל כך הרבה סיפורים, אבל נתחיל דווקא מסיפור שנקרא תום הרמדאן. דוגמה. היה לנו חבר כנסת מהרשימה המשותפת, שבזמן הדיונים של התקציב, רצה לקבל בעצם איזשהו משהו מהתקציב, והמשיך לעשות בעיות בוועדה ולעשות רוויזיות ובלגן. בוא נגיד שאני דיברתי עם אחד מהיועצים שלו, ואז סגרנו מאחורי הקלעים, אמרתי, מה בדיוק הוא רוצה, איזשהו הסבת תקציב, מה כל זה, איך שסגרנו את העניין הזה ביחד עם האוצר והכל, פתאום אותו חבר כנסת צועק אחרי צהריים, מה זה הדבר הזה? מתחיל תום הרמדאן ואתם ממשיכים את הדיונים? אני קם והולך להתראות, ועזבת הוועדה. זה אומר שבעצם הגענו לעסקה, והוא עכשיו הפסיק בעצם, כמו שנקרא בשפה אצלנו, להציג. פתאום הוא החליט שתום הרמדאן יותר חשוב, אבל הוא החליט שעוזב באותו רגע, למרות שהוא יכל בעצם להישאר בוועדה. זה דוגמה... זה כשהוא קיבל דיווח בעצם. הוא קיבל דיווח שהעסקה נסגרה. הוא קיבל דיווח בעצם, מסתכל בפלאפון שלו וזה. עכשיו, מי שמסתכל טוב בדיונים של ועדת כספים, מסתכל ממש טוב, שהוא רואה חבר כנסת, שלמשל אומר, בעיקר מהקואליציה, אבל זה גם יכול לקרות מהאופוזיציה, מתחיל לשאול מלא שאלות על סעיף מספר 5, אני לא הבנתי אותו, תסבירו לי שוב, אני לא הבנתי. עכשיו, אני בכלל לא בטוח שהוא מתעסק בסעיף שקשור לאיזשהו תקציב מסוים, הוא פשוט שואל, ואז אומר לו שבוע שבוע, אתה יודע מה, תלך רגע לנציג האוצר, הוא מחכה לך בחדר, הוא יסביר לך בדיוק את הסעיף שהשתמשנו בו, לדוגמה בסעיף של תקנות לאופניים, הוא יסביר לך את זה בחוץ. אחרי כמה דקות הוא חוזר, טוב, הבנתי את הנושא, בסדר, אפשר להמשיך לאשר את הדיון. עכשיו, הוא בכלל דיבר על נושא אחד, אבל הוא לדעתי פשוט, מי שמבין מאחורי הקלעים, סגר עסקה בנושא אחר לחלוטין. אז אנשים שרואים את הדיון בוועדה מבחוץ, וקובי יכול להעיד את זה אישית, מבינים שבעצם הדיונים הם לא באמת הדיונים שבאמת מדברים עליהם בסופו של דבר. הדיונים שבאמת... אני לא רוצה להגיד... רואי, אני לא רוצה להגיד הצגה, אבל כן, זה לפעמים הצגה לציבור, ואנחנו רואים את זה בעוד הרבה מקרים אחרים גם. דיברתי בדיוק מלפני שהתחלנו את השידור עם ארז על ההתבטאויות של אביגדור ליברמן מאתמול ומשלשום, ואז ככה אמרתי לו שבטח, אולי גם אתה מכיר את הסיפור הזה, רואי, שבדרך כלל שליברמן נועם בכנסת במליאה על, לא יודע, חוק הגיוס או כל מיני נושאים כאלה שהחרדים... יושב להם בנקודה הפנימית, אז היועצים של ישראל ביתנו נוהגים בדרך כלל לעמוד מאחורה במליאה, איפה שכמובן המצלמות של ערוץ הכנסת לא מצלמות, ולצעוק לחברי הכנסת החרדים, נו נו, תתקפו אותו, טענו לו, קדימה, טענו, שיהיה קצת מעניין ושיהיה קצת, יהיה להם קצת נחמד, ואז כמובן איבט מוכן לזה, והוא תוקף את גפני חזרה ואת ליצמן חזרה, זאת אומרת, חלק גדול מהעניין הזה זה פשוט מצג שווא לעיני הציבור, אבל בסדר, אולי זו רמתה של הפוליטיקה הישראלית בעת הזו. אני לא יודע, אותי זה מייאש, חברים. אותי זה מייאש, רק שנייה, סליחה, גרועי. אותי זה מייאש להבין שבעצם לא רק בתקופת בחירות מציגים לנו, אלא כל השנים האלה, בתקווה שזה שנים ולא חודשים בין בחירות לבחירות, זה הצגה אחת גדולה. תראה, אני...
אני רק רוצה להוסיף משפט שהיה אצל היועצים, משפט קבוע שהיו אומרים אותו. כשהחיילים רבים, המפקדים למעלה שותים קפה. זאת אומרת, אנחנו היינו רבים אחד עם השני, זה אמר ככה, הוא אמר ככה, ואתה נראה לך ככה, ואני אכניס לך ככה. שאנחנו בכלל לא יודעים שהם כבר סגרו עסקאות מעלינו להמשך, אבל כן, בסדר, בתקשורת ממשיכים לריב אחד עם השני. אני לוקח את הדוגמאות עכשיו, אנחנו שומעים הרבה מאוד מריבות פוליטיות לקראת הבחירות. אנחנו בעצמנו לא יודעים איזה עסקאות כבר סגרו ליום שאחרי, אבל אני בטוח שיש מפלגות שכבר סגרו את העסקאות של יום אחרי, ובינתיים היועצים, שלא תמיד מכירים גם את כל הסיפור, תמיד מה סגרו מלמעלה, ממשיכים לריב ומפקדים למעלה בקפה שלהם כבר סגרו את העסקה ליום אחרי. כן, תשמע, אני מכיר את ה... אתה יודע, את הסיפור הידוע, אני חושב, על אותו רעיון בטלוויזיה עם אחמד טיבי מצד אחד, אני לא זוכר אם היה מצד שני, אבל זה היה מישהו מהימין, והם רבים ומתכסחים, וכשהם לא הבינו, לא ידעו, לא עודכנו, שיצאו לפרסומות, פתאום אתה רואה אותם צוחקים ומריצים דחקות אחד עם השני, רגע אחרי שזעמו אחד על השני. אבל אתה יודע, לבוא ו... מה שקובי סיפר, שליברמן בעצם נועם במליאה, והעוזרים שלו מדרבנים את הח"כים החרדים להפריע לו ולצעוק כדי שהוא יצעק עליהם בחזרה, זה פשוט ניהול הצגה. זה נכון, אבל קובי גם יודע שחבר הכנסת גפני קיבל לפעמים גם אחר כך חיד שהוא לא עושה, ואותו הוא פשוט לא נכנס, ברגע שהוא התחיל לדבר, ואז הוא אומר להם, תפסיקו להגיד לו, תפסיקו להגיד לו, זה מה שהוא רוצה, זה שמה שהוא רוצה. בהתחלה הם השתתפו במשחק. אני גם... רואי, צריך לומר, הם השתתפו במשחק והרוויחו מזה, כן? זה לא שעכשיו הם עשו טובה גדולה לליברמן, הם עשו... הם השתתפו במשחק כדי להרוויח עוד קצת קולות מהציבור שלהם. זה נכון, אין ספק לחלוטין. אני גם יכול להגיד לך, כשעבדתי יחד עם פרופסור אריה אלדד והגיע לביקור באום אל-פחם, היה שם התפרעויות גדולות מאוד, ואני תמיד אמרתי, אם היו באים אליו עם פרחים, היו רוצים לו את כל הסיפור. אבל כיוון שהוא הגיע לאותו בית ספר, ממש הרסו את הגדרות, אריה אלדד אמר לי, תורה במפלגה, אף פעם לא נשכב בשבילי על הגדר, רק פה באום אל-פחם עושים לי את הכבוד הזה. לכן שווה לבוא לבקר כאן, אבל אני אמרתי לחבר'ה, אם הייתם באים עם פרחים, כל האייטם היה נהרס, אף אחד לא מדבר עלינו שום דבר, אבל כיוון שהתחילו את כל הבלגן, אז כל צד מזין את השני, אין ספק. בעצם הפוליטיקה זה כמו טוויטר, אתה יודע, ככל שיותר אגרסיבי, אתה יותר צועק, יותר צועקים עליך בחזרה, אתה מקבל יותר לייקים בטוויטר ויותר מצביעים בפוליטיקה, זה סוג של משחק. יכול להיות שאחד משלושת העוזרים הפרלמנטריים שכל חבר כנסת מקבל, אחד מהם צריך להיות במאי, אולי. אתה יודע, יש שם יועץ פוליטי ויש נהג או יועץ פרלמנטרי ויש עוזר כזה או אחר או דובר. אולי אחד מהם צריך להיות במאי. אבל תגידו, איך אפשר באמת לתת לציבור כלים להבדיל, להבחין, לדעת מתי זה משחק ומתי זה מציאות? יש אפשרות כזאת? אני אגיד דבר כזה. א', יש אפשרות כי אנחנו רואים גם אנשים שהרבה פעמים דבקים באמת שלהם ולא משנים... כל יום אג'נדה כזו או אחרת לפי מה שהסקר האחרון הראה להם. אז אולי זה איזשהו אבן בוחן טובה לדעת מי באמת האידיאולוגיה, מה שהוא משדר זה לא הצגה, אלא האידיאולוגיה היצוקה עומדת מאחוריה. ודבר נוסף זה, לא, אני אגיד באופן, אני מאוד מאוד מכליל פה ארז, אולי לא צריך לקחת את הכל בערבון מוגבל, אבל כן לקחת את הרוב בערבון מוגבל. זאת אומרת, אין אבן בוחן מספיק טובה, כי שוב, אנחנו במשחק פוליטי, וזה משחק, משחק לכל דבר ועניין, הצגה לכל דבר ועניין, יש אידיאולוגיה, אבל הרוב מה שאנחנו רואים זה פשוט הצגה. רואים? אני מוסיף למה שגם קובי אומר, אין ספק שמדובר בהרבה פעמים גם בעניין של הצגה, אבל אתה יכול לבחון את הדברים לכך שאתה לוקח אמרות שבן אדם שלפני חודש אמר משהו על חבר כנסת מסוים, או עכשיו אנחנו לוקחים את זה בתקופת בחירות, ואני בטוח שיום אחרי ה-23 למרץ, אתה תראה כל מיני אנשים פתאום חוברים אחד לשני, שרק אתמול הם אמרו, מה פתאום? איך אני יכול לשבת איתו? מה פתאום? מה פתאום? ואז תבין, כמו שאמרתי קודם, שהם כבר סגרו את העסקאות למעלה, המשיכו לריב בשביל כל אחד עם השני, כל אחד מקסם את הקולות שלו, יכול להביא אחד נגד השני. ופתאום, דקה אחרי הבחירות, הם מצליחים לשתף פעולה באורח פלא לחלוטין, כאילו לא רבו מעולם. רק זה אומר שמישהו סגר את העסקה כבר קודם, ואנחנו בסך הכל שחקנים בתוך ההצגה הזאת שמצביעים לפי אמוציות מסוימות שבכלל עסקאות שנסגרו מעל הראש שלנו שאנחנו אפילו לא מכירים. כן.
רועי וולף, אתה כבר דוקטור או שעדיין לא? עדיין לא, אנחנו גם ממש בקרוב, אבל מקווה מאוד. ממש בקרוב, תעדכן אותי, תעדכן אותי. אז נעדכן. דוקטור בקרוב רועי וולף, בר אילן, היועץ הפוליטי לשעבר, נכון? של יושב ראש ועדת הכספים. תודה רבה לך. תודה רבה. יום טוב, רועי. בוקר טוב. ביי ביי, תראות. תשמע, קובי, אתה מדבר על ליברמן ועל ההצגה שהוא והעוזרים שלו עושים במליאה. אתה יודע, זה אומנות מצד אחד. אבל תשמע, ליברמן הוא אומן מאוד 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 גרוע. זה אומן שבעצם אני זוכר אותו באיחוד הלאומי. בקצה הימני, הקיצוני, אפשר אפילו להגיד, של המפה הפוליטית. ופתאום אתמול הבן אדם... אפילו לא רוצה את חוק הלאום. הלך שמאלה. איך הציבור מקבל את הדברים האלה? איך מישהו מאמין לבן אדם הזה? תראה, ליברמן זה באמת לקח את מחוזות ההצגה שדיברנו מקודם עם רועי למקום אחר לגמרי, מקום מוקצן בעיניי, ואמרת מקודם שזה מייאש אותך, המצג שרועי הציג, אז ליברמן מייאש אותי אפילו הרבה יותר מזה, כי באמת אני לא חושב שנתקלתי... אגב, צריך לומר, גילוי נאות, אני מכיר אותו מקרוב, כי שהוא היה שר ביטחון, אני הייתי יועץ של סגן שר ביטחון, הרב אלי בן דהן, וזכיתי במרכאות להיות נוכח בדיונים שהוא ניהל. הוא פשוט לקח את הפוליטיקה הישראלית למחוזות אחרים של... באמת, אין מה לומר. אם האדם שאמר, בוא נפציץ את סכר אסואן, יכול לבוא ולהגיד פתאום אתמול בראיון, אני מעדיף את יאיר גולן, על איתמר בן גביר, אז... יש לי גם כמה דברים, אני רוצה שנמשיך לדבר על ליברמן, כי יש לי משהו חשוב להגיד בנושא, אבל נמצא איתנו כבר חבר כנסת אריאל בוסו משס. חבר כנסת אריאל בוסו, בוקר טוב לך. אוריאל, בוקר טוב לך ול... אוריאל, סליחה, בוקר אור. טוב, אנחנו רוצים לדבר איתך לרגל 100 שנה להיווסדה של הרבנות הראשית, חוגגים נדמה לי היום, נכון? היום או אתמול 100 שנה. ואתה יודע, חוגגים 100 שנה לרבנות הראשית על רקע קולות בשמאל, במפלגות שאומרות שצריך לבטל את המוסד הזה, וגם ביקורת מימין עליו. מה אתם אומרים בנושא הזה? בוא אני אתן לך סקופ קטן. סבא שלי, כן. זה היה הבבא חקי, רבי יצחק אבוחצירא, שהיה הרבה הראשי של רמי לוד, ועוד בתחילת דרכו היה הרבה הראשי גם של יפו. רבי יצחק אבוחצירא הוא אח של אבא בצלי, והוא היה חבר מועצת הרבנות הראשית בישראל. כן. והוא היה לו מעמד שם, וכשהוא נבחר למועצת הרבנות הראשית, הוא קיבל את מרב הקולות כחבר מועצת הרבנות הראשית, הוא חיין שנים רבות עד שנפטר. מוסד הרבנות, דווקא בשנים האחרונות, מתברר קודם כל שהוא המוסד החשוב, לפיוונה היהודי והייחודי של מדינת ישראל כמדינה יהודית. אין מה לעשות, את יודע, זה מדהים, אבל להבדיל אלף אלפי הבדלות, כמו שתגיד במדינות קתוליות, ירצו לבטל את הוותיקן, את מושג האפיפיור כאב העליון. אז אצלנו כמובן שזה לא האלוקים מבחינת הרב הראשי, אבל צריך מישהו שינהיג את הדת באופן ממלכתי במדינת ישראל, כמישהו שמוביל את זה. והרבנות הראשית צריכה לקבל את המעמד שלה היותר גדול, הן בנושא מוסד הנישואין, במוסד הקשרות, במוסד היהדות, כמישהו שיכווין, ושתי הרבנים הראשיים שעושים את זה בצורה מופלאה, בחלוקה מצוינת, שחמש שנים אחד מכהן כנשיא מועצת הרבנות הראשית, והשני כנשיא בית הדין הגדול, וככה לאחר חמש שנים הם מתחלפים ביניהם. אין איזה תחליף, וכתה אומר, מצד עצמו רוצים לבטל, לצערי, פעם אחר פעם רוצים לאט לאט למחוק את כל מה ששייך לסלומן שהוא יהודי, ובמגילת עצמו כתוב מדינה יהודית ודמוקרטית. לפני המילה דמוקרטית אפילו לא אנחנו כתבנו מגילת עצמו, כתוב מדינה יהודית. במדינה יהודית יש לה ערכים שנתבטאים בסמלים מצוינים ש... על מה נרדפנו מאות בשנים וגלינו לארצנו ובאנו לארץ המובטחת, אם לא הייחודיות שיש לנו את הדברים הללו. חבר הכנסת בוסו, אני מסכים איתך ב-100%. אין לנו מחלוקת על שום מילה ממה שאמרת, אבל אני כן רוצה לשאול אותך שתי שאלות ברשותך. קודם כל, אין ספק שהרבנות הראשית זה גוף חשוב ותרומתו לחברה הישראלית ובכלל לעצם היותה של מדינת ישראל כמדינה יהודית הוא בלתי יסולא בפז, אבל עדיין
אנחנו נמצאים היום במצב שבו יש עשרות ערים, כולל ערים מרכזיות וראשיות במדינת ישראל, שבהם אין רב מכהן, מכיוון שהליכי הבחירה לרבני ערים הם מסובכים מעין כמותם. אני יודע שפעם אני התקלתי באיזה פסק דין של השופט חשין, שהוא אומר שהקדוש ברוך הוא אומר לאדם לחווה הרבה עצבונך, בעצב תלדי בנים, הוא כנראה התכוון להולדתו של רב ראשי במדינת, של רב עיר במדינת כן, ישראל. בוא ניתן לחבר כנסת בוסי לענות. אני כן. מסכים אתכם לחלוטין, וזה אחד הדברים האבסורדים שיש, ואני חושב ששר עצה לשירותי דת, הרב יעקב איתן, שהצליח בתקופה הקצרה שהוא מכהן כשר, למרות הממשלת קופוזיציה שהייתה כאן בתקופה האחרונה, למנות מספר רבנים, ההליך של בחירת רב עיר במדינת ישראל, במדינת היהודים, זה אחד ההליכים, כפי שאמרת, שבתי משפט ציינו, הם ההליכים הכי מורכבים. אני אספר לך, אני הגעתי לכנסת לפני כן, כיהנתי כ-14 שנה ממלא מקום ראש העיר פתח תקווה. ומאז בחירתו של הרב מלכה, לא היה כאן רב ראשי ספרדי, ולאחר מכן גם כן, ככה בחטף נפטר הרב הראשי, הרב סלומון, שידוע בפתח תקווה. והתחלתי, בבקשתו של מרן הרב ויידה, התחיל לקדם את בחירת רבני העיר. לאחר שאני מדבר איתך שהגענו להסכמה, וגם כן הציונות הדתית, וגינינו שתי רבנים, עברתי 5 בג"צים. 5 בג"צים ביחד ופעם אחר פעם. אתם יודעים שלקח לי 4-5 שנים למנות שתי רבנים בעיר, שהיא היום העיר הרביעית בגודלה בישראל, שלא היה שם אפילו רב אחד. זה הליך מורכב, ואני חושב שאחד הדברים שהשר לשירותי דת בקדנציה הבאה יצטרך לעשות, ובתיאום עם משרד המשפטים, כי אני חושב שגם כן גורמים משרד המשפטים מבינים שזה משהו שלא הגיוני, צריך לפשט את התהליך הזה, לעשות נכון, לתת תהליכים בשותפות עם ראשי ערים והציבור, ובאי בתי כנסת, ולא לתת לעתירות למנוע התהליך הזה. וצודק, נכון, יש ערים מאוד חשובות, מאוד דומיננטיות במדינת ישראל, שאין שם רבנים וצריך לשרת את התהליך הזה. השאלה שלי היא, קודם כל, אתה מדבר כל הזמן על שני רבני ערים, שני רבנים ראשיים. למה במדינת ישראל, אחרי 72 שנים, אנחנו צריכים עדיין שני רבנים ראשיים? למה אפשר רב ראשי אחד ורב עיר אחד בכל עיר? למה אתה רואה את זה? השאלה הזאת היא קצת פסולה מיסודה, ואני אומר כך. אנחנו יודעים שהיום זה נחמד להגיד כל דבר שוויון, צריך אחד, צריך נקודות, אבל ההלכה, בסוף ההלכה נבחנת ונמדדת באמת על פסיקה. ואין מה לעשות, ברוך השם, מזמן נתן תורה בהר סיני, שיש את מנהגי יהדות ספרד ויהדות אשכנז, שהם הליכים קצת שונים. וחשוב שמדינת ישראל, שאין רוב מוחלט לספרדים או לאשכנזים, כן, חבר הכנסת בוסו, זה נכון, סליחה שאני קוטע אותך, אבל אני לא מכיר היום איזשהו אדם במדינת ישראל שהולך ושואל את הרב הראשי שאלה הלכתית כזו או אחרת. זאת אומרת, מי שרוצה לקבל פסיקה הולך לרב בשכונה שלו, בקהילה שלו, בעיר שלו במקסימום, ולא הולך לרב הראשי כדי לבקש ממנו פסיקה. האם אתה חושב שבמדינת ישראל של שנת 2021, אגב, 100 שנה להקמת הרבנות, במסמך היסוד של הרבנות כתוב, כולנו עם אחד, גוף אחד, נשמה אחת, אז למה צריך את ההפרדה הזאת בין ספרדים לאשכנזים? למה לא יכול להיות רב אחד שנבחר כל 5 שנים? אבל בזכות שיש שני רבנים, אז יש קודם כל איזון גם בבתי הדין. כי אין מה לעשות, בית הדין מורכב מדיינים, צריך דיינים שיתנו את הדעה הספרדית, את הדעה האשכנזית. זה מתבטא בקשרות, מגיע לפסח ויש את הדעה של היתר מכירה או שמיטה לחומרה. כי רוצים לתת לכל אחד את ההרגשה ואת האפשרות לקיים את ההלכה לפי דרכו והליכותיו. ברגע שיש שני רבנים שמשווים ביניהם ומגיעים בסוף להבנה איך לחלחל לעם ולהביא את הפסיקות שיהיו נוחים לכולם, זה הדבר נכון, ואני אומר, אתה צודק שאין שני נשיאי בית משפט העליון, כי זה לא עניין שמבוסס הלכתי, זה חוקתי, אבל ברגע שבעם, כל המהות של הרבנות הראשית, זה עניין הלכתי, צריך לתת בהלכה את המענה לכל הגורמים, בשביל שזה יהיה משהו שמקובל על כולם. וככה היה מאז ומתמיד, מאז קומה של הרבנות הראשית בישראל, כל הרבנים לדורותיהם, וידעו לחיות זה לצד זה, והעם קיבל את זה יפה, וככה זה מחלחל, וגם ברבנים, בערים המסוימות והמכובדות והגדולות, שיש שני רבנים שנותנים את המענה לזה, מענה לזה, בסוף רב ראשי הולך להסתובב בבתי כנסת, אז זה הולך לבתי כנסת ספרדים, כי מה לעשות, יש בתי כנסת ספרדים,
ויש מי שהולך לבתי כנסת האשכנזים שייתן את המענה שלהם ההלכתי. אתם... כן, סליחה, אתם בש"ס תתעקשו על משרד הדתות גם בכנסת הבאה? גם בממשלה הבאה? אני, את הדברים הללו, אני לא, איך אומרים, לא מתיימר להכניס את שיקולי דעת של יושב ראש התנועה הרב אריה דרעי, סומכים עליו לשים את השיקולים הנכונים, מה יהיה. ללא ספק אנחנו נדאג שמוסד הרבנות הראשית ומשרד לשירותי דת ימשיכו לפעול על פי הפסיקה ועל פי ההלכה הנכונה, שיהיה מוסד נישואי, מוסד גיור אחד ממלכתי במדינת ישראל, מוסד הנישואי ימשיך להישמר כפי שהמשכנו לשמור עליו בקדנציה האחרונה, בלי לפרוץ אותו ובלי להקל בהלכה. אנחנו אומרים בכל יום ביום בתפילה, באחד מ-13 עיקרים, שהתורה לא תשתנה בשום זמן חס ושלום. מה הכוונה? מזמן מתן הר סיני, נכון שיש היום את הקדמה, אבל לצד הקדמה צריך לקרוא שההלכה היא הלכה אחת, ואנחנו, את ספר תורה שאנחנו עושים, הכנסת את ספר תורה, גם עכשיו בשנת 2021, לוקחים את אותו ספר תורה ואת אותם אותיות שניתנו מהר סיני, אז ההלכה חייבת להישמר. שרות צריך לעשות בדברים אחרים, אבל לא בהלכה. לאור זה אני מניח שאתה יכול להגיד לנו בוודאות שלא תלכו עם ישראל ביתנו ועם העבודה שרוצים בעצם לבטל את הרבנות הראשית ואת מדינת כל אזרחיה. וליישם את מדינת כל אזרחיה. תשמע, זה קצת מצחיק לומר שמפלגות, אתה יודע, בסוף בסוף יש את העם. תיקח את מרב המנדטים של הליכוד, של יהדות התורה, של ש"ס. ועוד מפלגות שחונות בימינה, וכמובן של זהות עוצמה יהודית. הלו? כן, כן, נכון לך. מרב המנדטים ומרב אזרחי מדינת ישראל רוצים להמשיך את מוסד הנישואין ואת כל הכללים האלה שכפי שהיה. כן, אבל בסוף זה נסגר בפוליטיקה, בסוף זה הדברים האלה, החוקים נסגרים בפוליטיקה, והשאלה אם אתם לא תשבו עם המפלגות שרוצות לקעקע את כל סממן יהודי במדינת ישראל. כל מפלגה שתיישר עם הקווי יסוד שאנחנו נהיה שם, אהלן וסהלן. אבל בטוח שלא נשב עם מפלגות שמבקשות לקעקע את היהדות ואת המסורת במדינת ישראל. חבר כנסת אוריאל בוסי, ש"ס, תודה רבה לך על הרעיון הזה. ושיהיה בהצלחה, בהצלחה לכולנו, בהצלחה לכל מי שרוצה. נמשיך לאחד את מדינת ישראל. כן, בהצלחה לכל מי שרוצה מדינה יהודית ודמוקרטית. תודה רבה, אנחנו יוצאים לפרסומות, מיד אחר כך נושאים מעניינים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, תשמע, קובי, יש פה בלגן בכל הנושא של מעסיקים ומועסקים, מתחסנים, לא מתחסנים. מה המעביד יכול לעשות לעובד שמסרב להתחסן ומסכן את העובדים שלו? אז אנחנו עם עורך דין אלישי בן יצחק, מומחה לדיני עבודה במרכז האקדמי קריית אונו, נדמה לי. נכון, אלישי? אמרתי נכון? לא, שערי מדע ומשפט. שערי מדע ומשפט, סליחה. שערי מדע ומשפט. בוקר טוב, עורך דין אלישי בן יצחק. בוקר תשמע, טוב לכם. אנחנו מעסיקים עובדים, אתה יודע, חלק מאיתנו, חלק מאיתנו מועסקים. יש פה בלבול גדול עם חוות דעת סותרות. מצד אחד, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, שאומר שאסור לפטר עובדים גם אם הם מסרבים להתחסן, ומצד שני, התאחדות התעשיינים שמאמצת חוות דעת שמותר לפטר. אז בוא תעשה לנו סדר בעניין. טוב, אז מגפת הקורונה מציבה אתגרים מעניינים לעולם ולאנושות. דומה שהעולם המודרני טרם התמודד עם מגפה בקנה מידה עולמי כמו שאנחנו חווים עם הקורונה. והמצב הזה גורם לכך שהמערכת החוקית, המערכת הנורמטיבית שקיימת, לא מספקת לנו תשובות ברורות. אף אחד לא חזה, אף אחד לא תכנן התייחסות מעין זאת, ובדרך כלל החוק צועד בעקבות החקיקה. החקיקה צועדת, סליחה, בעקבות המציאות. במצב דברים כזה, אין היום איזשהו חוק מסודר שמחייב או מכוחו יכול מעסיק לגזור את העניין שבו הוא מחייב את העובדים שלו להתחסן. יתרה מזאת, בהתאם למצב המשפטי במדינת ישראל ולפסיקה של בית המשפט העליון, הוכרה זכותו של האדם
על האוטונומיה לגופו, ובוודאי שלא ניתן לבוא ולחייב אותו לבצע פעולה כזאת או אחרת. אלא מאי? שאנחנו עושים כרגע באיזושהי מגפה, שמקדם ההדבקה שלה הוא מאוד מאוד גבוה, והמעסיקים מעוניינים עד כמה שאפשר לחזור לפעילות רגילה ושגרתית. לחזור לפעילות רגילה ושגרתית, משמעותו של דבר, גם בין היתר, להימנע מהאפשרות שעובד, ידביק עובדים אחרים, ואז שוב פעם השבטתי את כל המפעל, או שעובד שלי יסכן אנשים אחרים, ואז שוב פעם, העסק שלי יכול להיות חשוף אולי לאיזשהם תביעות נזקיות על כך שעובד לצורך העניין ידביק לקוח. במתח שבין שתי הקצוות האלו, אנחנו מנסים למצוא איזושהי נקודת איזון. הנחת המוצא היא ששוב, שאין תשובה מוחלטת, ולמעשה עצם זה שמונחות בפנינו עמדות ודעות שונות, החל מעמדתו של המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, ועד לחוות דעת של איגודים. נלשי נעלם לנו מהקו נראה לי. אפשר לחבר אותו? תבדקו בבקשה מה קורה ותנסו לחבר את אלישי שוב. כן, תשמע קובי, זו דילמה משמעותית, כי בסך הכל עובד שלא מתחסן ומדביק עובדים אחרים, יכול, אתה יודע, יכול להשבית קווי ייצור שלמים, יכול אפילו להשבית חברה קטנה אם הוא מדביק חלק, אם הוא מדביק עובד שניים, אתה יודע, אפילו הוא עם קורונה וכל האחרים חייבים בידוד. גם להשבית ולגרום נזק כלכלי וגם נזק תדמיתי, נזק ארוך טווח, אם זה איזושהי חברה יצרנית שעכשיו לא מספקת ללקוחות שלה את המוצרים שהיא צריכה לספק בזמן. אני, החוות דעת האלה, חוות דעת משפטיות, אני חושב אבל שאם אני הייתי בעל מפעל לצורך העניין או בעל חברה, לא הייתי מעסס פעמיים והייתי גם מוכן להתמודד עם זה משפטית, כי שוב, כמו שלא הייתי מאפשר ל... אם אנחנו מסתכלים על הקורונה כמשהו באמת נורא, ונכנס עכשיו למפעל שלי אדם עם נשק, ולא הייתי נותן לו להיכנס עם נשק ולהתחיל לרסס לכל עבר, אז מן הסתם שגם לא הייתי נותן לאדם שיכול לחלות בקורונה להיכנס אליי למפעל או לחברה. זאת השוואה קצת קיצונית, כן? השאלה היא אם מתייחסים לקורונה כמשהו נורא או לא, ארז. תראה, שוב, זה נכון, מקדם ההדבקה גבוה, זה נכון. אגב, אני מסכים איתך, אני חושב שקודם כל כבעל עסק אתה אומר, אני הייתי עושה מה שאני רוצה, אתה יודע, אתה חשוף... לא. יש פה עניין של ניהול סיכונים, כי כבעל עסק אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה, כי אז אתה חשוף לתביעות כספיות, והשאלה האם תשלום תביעה כספית שווה בעיניך את הנזק שהעובד יכול לגרום. זאת אומרת, בעסק אתה צריך לעשות ניהול סיכונים ולחשב טוב טוב את הצעדים שלך ואת המשמעויות הכספיות שלהם. אני חושב שמן הצדק הוא שעובד שלא יתחסן, אפשר להגיד לו לא לבוא למקום העבודה, כי הוא מסכן את מקום העבודה. אבל הנה אלישי חזר אלינו. כן, תשמע, אנחנו שנינו, קובי ואני בינתיים פה בתמימות דעים לטובת העסק מבחינת הצדק, אבל בוא, אתה אמון על החוק, ואני אגיד פה אמירה שהחוק לא תמיד הולך יד ביד עם הצדק, אבל בוא תמשיך. אז אני אומר שוב, המצב החוקי כרגע שאין לנו שום הסדר חוקי, ואיך הגדיר את זה בית המשפט העליון באחד מפסקי הדין שהספיק קצת לעסוק בקורונה, בתי המשפט כרגע מנווטים בארץ לא זרועה. אין לנו נתיבים, אין לנו כלים באמצעותם, אנחנו יכולים לתת איזשהם פתרונות. ואני חושב שבהקשר הזה, השכל הישר, הוא זה שצריך לגבור. אז נכון שמדברים על התקנת תקנות, שיסדירו את הסוגיה הזאת, אבל עד אז השכל הישר אמור לבוא ולהכיע ולתת פתרונות לסיטואציות האלו. הנחת המוצא היא, שוב, מהי התכלית ומה בעצם מעוניין המעסיק כאשר הוא מחייב את העובד שלו להתחסן. אם מעסיק מעוניין לנצל את המציאות כדי לפטר עובדים או כדי לפגוע בהם, אז אני מניח שהקורונה לא אמורה לסייע בידו, ובוודאי שאין אפשרות לבוא ולשתף פעולה, וגם בתי הדין לא יבואו ויעזרו לו. יחד עם זאת, כאשר מדובר בעסקים שבהם מצד אחד אפשר לא לחייב את העובד להתחסן, ומצד שני את העבודה שלו יכול לעשות בבית למשל,
הרי שבנסיבות כאלו, לבוא ולפטר אותו או לפגוע בו, זה דבר שהוא לא יוכל לעבור משפטית. כי את העבודה, במקום שהוא יעשה במשרד, הוא יעשה בבית שלו. התפוקה מניח תהיה אותה תפוקה, הבדיקה של המעסיק תהיה אותה בדיקה, וכמו שעד עכשיו בתקופת הסגרים, הצליחו עסקים רבים להתנהל עם עבודה מהבית, אז המעסיק יצטרך לקחת את האפשרות הזאת ולאפשר לעובדים שלו לעבוד מהבית. כן, אבל פה, אתה יודע, אני טוען בהקשר הזה של עבודה מהבית, אני טוען למשל שעבודה מהבית, היעילות שלה פחותה מאשר עבודה מהמשרד, ואז בעצם מה שאתה אומר, יבוא שופט ויהפוך ליועץ עסקי, והוא יגיד האם היעילות של העבודה, האם אני צודק שהיעילות העבודה פחותה משמעותית בבית, או שאני לא צודק ואפשר לעבוד מהבית, בעצם השופט הופך פה ליועץ עסקי? הוא זה שיקבע מה יעיל ומה לא, ומה מה נכון ומה לא לעסק? בהיעדר קריטריונים ברורים, אנחנו נאלץ את בית המשפט לשקול שיקולים ערכיים, ונכון, יכול להיות אולי שבין היתר, הוא יצטרך לבוא ולבחון את הסוגיה הזאת, כאשר על המעסיק יהיה הנטל לבוא ולהוכיח שהפיתורין היו כדין, ולצורך העניין לא היה בהם, ולא נפל בהם איזשהו פגם חוקי. אבל אני אתן לכם דוגמה, לפני כחודש התקשרה אליי מישהי שעובדת בבית אבות, והחייבו אותה, היא נותנת איזשהו שירות לבית אבות, מגיעה פעם, פעמיים בשבוע לבית אבות, ומפעילה שם את הקשישים שמשתכנים שם. ובית האבות חייב את כולם להתחסן, והיא לא מעוניינת. מה עושים בסיטואציה כזאת? כאן לצורך העניין, בית האבות מצד אחד יש לו את האחריות כלפי האנשים המבוגרים, הקשישים שנמצאים שם, ומצד שני יש את הזכות של אותה עובדת שבאה ואומרת, אני לא רוצה להתחסן. מה עושים בסיטואציה כזאת? עכשיו, כאן יש ממשק ישיר בין העובדים לבין אנשים שיכולים אולי להיפגע, ואולי לצורך העניין בסיטואציה כזאת התוצאה תהיה שונה מאשר גוף שמעסיק עובדים ואין לו שום ממשק עם קהל. עכשיו, גם כאן, מה יקרה למשל, שאלה מעניינת, במפעל שבו לצורך העניין יש 20 עובדים, 19 מתוכם התחסנו. יש רק אחד שאומר אני לא רוצה להתחסן. עכשיו, מה עושים בסיטואציה כזאת? הרי גם החיסון כן. מצד אחד לא מבטיח הגנה של 100%, ולצורך העניין נכון. יכול אותו עובד לבוא ולהגיד, רגע, במי אני פוגע? אין קבלת קהל. כן. אני פוגש רק את החברים שלי בעבודה, והחברים שלי בעבודה כולם התחסנו. סיטואציה בהחלט מעניינת אחת מיני רבות. אנחנו צריכים לצאת להפסקת פרסומות. עורך דין אלישי בן יצחק, כנראה שבאיזשהו מקום בתי משפט יצטרכו להחליט, אלא אם כן המעסיקים והעובדים יהיו הגיוניים ויגיעו לעמק השווה, כי כמו שאתה אומר, אין פה שחור ולבן. עורך דין אלישי בן יצחק, תודה רבה לך. תודה רבה לך, ביום טוב. אנחנו רוצים לפרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. טוב, תשמע, קובי, תושבי זיכרון יעקב מאוד מודאגים הבוקר, כי אבתיסאם מראענה אושרה אתמול על ידי בג"ץ, ואיתנו מישהו שנפסל על ידי בג"ץ, דוקטור מיכאל בן ארי, בוקר טוב לך. בוקר טוב. טוב, תשמע, אתה יודע, אתה יהודי, אתה איש ארץ ישראל השלמה, אתה חשוך פשיסט וגזן, מה אתה רוצה? ברור שיפסלו אותך ויאשרו אותה, לא? תשמע, יש פה כמה דברים מאוד מאוד חמורים, אבל אני חושב אחד השיאים, מי שקורא את הנימוקים של השופטים וההכשר שלה, בעצם מגלה שהם מזדהים איתה, היא מסכנה, גזלו אותם שם בפורידיס. אגב, אני לא בטוח מי קדם למי, פורידיס לזיכרון יעקב, שהוקמה ב-1882-86, משהו כזה, אני מדבר על העלייה הראשונה, על אלה שבאו שם, איך אמרה מלכה אהרונסון, זיכרון יעקב, שהם נלחמו שם על הקיום שלהם, גם אם אבנים נחרסם את אדמותינו לא נעזור. ואם פורדיס קדמה לזיכרון יעקב, איך זה שהיא עדיין בכזה עוני? אבל תמיד זה חלק מנרטיב. אם הם עניים ובגללנו, אנחנו הטפלנים, אנחנו הכובשים,
זה בעצם מה שכתבה אתמול דפנה ברק ארז, זה מה שכתבה נת ברון. אנחנו, הנרטיב של שונאי ישראל, הנרטיב של השמדת המדינה היהודית, הוא לגיטימי לחלוטין מבחינת בית המשפט העליון. הדברים שאני אומר לתורת המדינה הם גזענות. אגב, אתה מכיר את בוודאי את הסגה הזאת שאני מבקש שיגישו נגדי כתב אישום כדי לדון במה שנקרא חומר הראיות בדיני ראיות. בואו נראה מה באמת גזענות ומה לא. אני בימים אלה מכין רשימה של אמירות לאורית ליטמן, מי שלקחה את תפקידו של מנדלבליט כדי שהאש לא תהיה מכוונת אליו. אז היא אמרה, זה אני. אז אני הולך לשאול, תגידי לי, מה גזענות ומה לא גזענות? היא זאת שלפני כמה שנים אמרה לפני 4 שנים, אמרה לאיזה שייח באל-אקצה שאמר, אללה תכחיד את כל היהודים. אמרו לה, תחקרי אותו. אמרו לה, לא, אין עילה לחקירה. אבל אותי הם שלחו שבוע שעבר לחקור, אני אומר לך, זה פשוט לא יאומן, בושה וחרפה. מפיוזי לחלוטין, איומים, למרות שנחקרת, המשכת. אמרתי להם, תגידי, מה זה ג'ון? על מה נחקרת? על איזה התבטאויות נחקרת? לא, לא, מה, זה פשוט לא יאומן. על זה שעברתי ביקורת על בית המשפט העליון, על זה שקציאצתי על ציוץ של מורן טל, איש ערבי דובר אמת, ערבי ישראלי דובר אמת. עוד כל מיני דברים כאלה, אין דו קיום איתם. אני חוזר ואומר, אין דו קיום איתם. בחקירה הראשונה שלי, שנמשכה 7 שעות, לא היה להם מה לחקור אותי. רוב החומר שמידיעו לבית משפט, מה זה רוב? 80% נפל, 80% נפל, ו-20% שהביאו היה בדיחה. כדי למלא את זה, הם יקפו לי טוקבקים. טוקבקים, אתה פשוט לא, זה פשוט לא יאומן. זאת אומרת, אנשים כתבו והגיבו לציוצים שלי בטוויטר, עם קשר ובלי קשר, הם יקראו לי את זה כדי למשוך 7 שעות של חקירה. והכל בסגנון מהיין. אנחנו אומרים לך, אתה התכוונת. היא אומרת במפורש, להשמיד את זיכרון יעקב. היא אומרת שאנחנו פה כובשים. היא מזדהה עם חבל כליה לראש הממשלה. איך הם אמרו, ענת ברון וכל החבורה הזאת? זה היה עד 2013, זה היה עד לפני חודש. הזדהתה עם המחבל של הג'יהאד האיסלאמי ששובת רעב. לפני חודש, לא נדבר על לפני 3 שנים ו4 שנים ושנתיים, אבל בשביל להכשיר את המחבלים, להכשיר את שונאי ישראל, להכשיר את המגמה להשמיד את המדינה, היא עוברת על סעיף 7א בפנים, בפרצוף, אבל המזוז כבר רוקן לחלוטין, הם הלוליינות של המילים שלהם, זה קשה אפילו להבין, זה אפילו לא פלפול תלמודי של איזה קצות החושם. זה פשוט מגוחך איך הם משחקים עם המילים כדי להגיד, מותר לכם להגיד מה שאתם רוצים. תן לי רגע דוגמאות. תראה, מיכאל, תן לי רגע דוגמאות. אני רוצה... אנחנו כבר יודעים, הציבור יודע על מה הגישו בקשה לפסול אותה, הציבור מכיר את ההתבטאויות הנוראיות שלה. תן לי דוגמאות להתבטאויות שלך שעליהן פסלו אותך. אוי, תשמע, יש דוגמאות ממש מבוגחות. אחת מהן לדוגמה, שהיא כתובה בנימוקי השופטים, שאני קראתי לערבים כלבים. יקירי, אין כזה דבר. אין כזה דבר. אין כזה דבר, אני לא קראתי לערבים כלבים. אני אמרתי על ערבים שהפגינו בחיפה, בזמן שהיו 500 טילים על אשקלון, הבליץ של טילים הפגינו באדם, אמרתי, צריך לקרוא לכלב בשמו. הערבי בחיפה, התכוונתי לאלה שם מפגינים, רואים את זה שם בצמי, את הציוד זהה לגבי זה, הם גייס 5, אני אמרתי שהם כלבים, אבל אשתי חיות חושבת שהערבים כלבים, אני מכבד את האויבים שלי, זה שיטה אצלי. אני אומר, אסור לזלזל באויב. האויב רוצה להשמיד אותי, אני לא קורא לו כלב. הם מחוכמים מאיתנו, הם מתוכננים מאיתנו, הם אידיאולוגים מאיתנו. אני בימים אלה כותב ספר, מה זה אדרים? אני כבר שנה עסוק בספר, אני כותב על המגמות והשיטות של השמדת מדינת ישראל דרך תנועות פוליטיות, ערביות, ציבוריות שנמצאות כאן. אם זה ועדת מעקב העליונה, כרגע אני עסוק מאוד מאוד בתנועה האסלאמית, הפלג הדרומי והפלג הצפוני, שהם תנועת בת של האחים המוסלמים. הם כל כך חכמים, כל כך שורשיים, כל כך מסודרים. אני האחרון שקרא להם כלבים. אבל זה הכניסו לי. עוד דבר אחר אני אגיד לך לדוגמה. אני הייתי בבית של משפחה שכנים של שלי דדון בעפולה עילית. בחורה שנרצחה. מה? כן, הבחורה שנרצחה, שלי דדון זיכרונה לברכה, הבחורה שנרצחה בפיגוע. מה זה נרצחה? מה זה נרצחה? היא לקחה מונית משחטה, צריך לומר אותם, כן. לקחה מונית למגדל העמק עם ערבי מבוגר, עם פרנסה. הוא פשוט חתך אותה לגזרים. חתך אותה לגזרים! היא פרנסה אותו! חתך אותה לגזרים, אבל לא על זה פסלו אותי שחתך אותה לגזרים, שחתך אותה לגזרים. פסלו אותי על זה שאני אמרתי שמי שעשה את המכרז באפולה העילית,
הוא פוסע, שמה זה המכרז, יש המכרז של 50 וכמה בתים, מתוכם 45 ערבים נכנסו לתוך השכונה. וזה אמרו לה, אתה גזען, אתה לא רוצה שהערבים יגורו בתוך השכונה? ואז, כשנתנו לי בקושי שתי דקות לדבר בבית משפט, הם עשו את האוכדים שלי, משפט ראשון, הוא אומר, בן גביר מתכוון לקולקטיב הערבי, ישר איזה תחילת מתנפלת עליו. היא אומרת, לא, אבל אתם לא אמרתם את זה, זה לא היה הקר שלכם, סליחה. מתי היה לי קו? מתי היה לי משפט? על מה את מדברת? וכל הזמן צרכות שאין, פשוט לא יאומן שלא שופטים. נשף המסכות של בן ארי, מי שמכיר אותי, יכול לאהוב אותי, לא לאהוב אותי, אף אחד לא אומר עליי שאני שקרן. אף אחד לא אומר עליי שאני שקרן. אני אומר את מה שאני אומר בראש גלוי, בפנים גלויות, בראש זקוף, אני לא מפחד להגיד את מה שאני אומר. שופט בבית משפט אומר, נשף המסכות של בן ארי הוא שר, אבל תקשיבו לסיפור הזה, שנתנו לי סוף לדבר, אני אומר, סליחה, את חוק ועדות הקבלה, לא אני חוקקתי, זה התנועה הקיבוצית, ואי שלום עכשיו, שי חרמש, החוק הוא גזעני, יגידו מה שהם רוצים. ערבים לא יכולים לבוא לגור בקיבוצים. זו כל מטרת החוק. מה אומרת לי אסתי חיות? אסתי חיות אומרת, אבל אנחנו אישרנו את זה. אמרתי לה, סליחה, למה מה שמותר לקיבוצים אסור לי להגיד באפול העילי? דוקטור בן ארי, אני חייב להגיד לך משהו. קודם כל, הפסילה, האי-פסילה שלה כמובן לא הפתיעה אף אחד, זה היה דיון מיותר אתמול, כולם הבינו לאיפה זה הולך, אבל ודאי שהייתי שמח שהיא הייתה נפסלת, אבל אני כן רוצה למצוא פה איזושהי נחמת עניים בתוך הסיפור הזה. אני מאוד מקווה שהנוכחות של האישה הזאת במפלגת העבודה, כן, מפלגתם של בן גוריון וברל כצנלסון לצורך העניין, היא פשוט בסוף גם תפיל אותם טיפה במספר המנדטים שלהם. אני חושב שיש מספיק מצביעי מפלגת העבודה שהם הגיוניים בדעתם שלא יוכלו לתת יד ולהצביע על הדבר הזה. אנחנו צריכים לצאת, חברים, אני מתנצל. דוקטור בן ארי, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות, אני נורא מתנצל לפרסומות ומבזק. אני רק אגיד לקובי שאני ב-12 כבר אמרתי לך שאני רוצה לראיין אותך על הפסילה שלה ועל האישור שלה, למרות שהאישור שלה היה כמה שעות אחר כך, ככה זה היה ברור. דוקטור מיכל בן ארי, אנחנו עוד נמשיך את הדיון הזה. אני משפט אחד חייב להגיד, אתה מדבר על המיקרו, אני מדבר על המקרו. יש הכשר לחברי כנסת להגיד, אנחנו רוצים להשמיד את מדינת ישראל ורוצים להשמיד את זיכרון יעקב. כן. זה מה שקרה, אני מסכים איתך. אין ספק שאתה צריכה להיפסל, אני מנסה למצוא פה נחמה. וצריך גם להגיד שגם אתה וגם בן גביר וגם אחרים אומרים כל הזמן, אין לנו דבר נגד ערבים ככלל, יש לנו נגד אלה שרוצים ברעתנו. בשום אופן לא, אני הגעתי בכנסת על זכויות של ערבים, ויש לי דברים שיש לי הוכחה עליהם, אבל מה לעשות, לא מעניין אותם. אנחנו יוצאים לפרסומות. דוקטור מיכל בן ארי, תודה רבה לך. בהצלחה רבה, תודה. אנחנו יוצאים פרסומות, מבזק, חוזרים אליכם לשעה שנייה, תישארו איתנו. בוקר טוב, חזרנו אליכם לשעה השנייה, ואנחנו עם נושאים מעניינים, תכניה קצת פוליטיקה, ימינה, תוכנית סינגפור, עניינים כאלה. אבל אנחנו רוצים לפתוח עם הפיצויים שהובטחו למשפחות שנחטפו להם ילדים בשנות ה-50, אותם משפחות, אותה פרשת ילדי תימן. תשמע, קובי, אני רוצה להגיד לך, קודם כל, אתה יודע, במשפחה שלי לא היו חטיפות, אבל סבא שלי עלה לארץ בגיל 16, היה בכור מבין 8 אחים, התשיעי שנולד בארץ קראו לו בן ציון, כי הוא נולד בציון, זה היה ב-1936, אז עוד לא היו חטיפות. אבל באו להורים שלו ואמרו להם, תמכרו לנו את התינוק. מה, יש לכם 9? מה אתם צריכים 9 ילדים? תמכרו לנו אחד ויהיה לכם כסף, כדאי לכם. אנשים פרטיים או מישהו מהממסד? אנשים פרטיים. אז לא חטפו, כי עוד לא הייתה עונת החטיפות אז, אבל אתה רואה את הזלזול הזה של... מה, יש 9 ילדים, תמכרו אחד, יהיה לכם כסף, שווה לכם, כדאי. יש לזה מחיר. ואנחנו עם דוקטור יגאל בן שלום, יושב ראש האגודה לטיפוח חברה ותרבות. יגאל, בוקר טוב לך. בוקר טוב לכם ולצופים ולמאזינים. צריך להגיד, אגודה שמטפחת את החברה והתרבות ועוסקת בעולי תימן ובכל הנושא הזה של מורשת יהדות תימן. ותגיד, בשבוע שעבר באמת הוכרזו הפיצויים האלה למשפחות החטופים. מה קורה איתם? הם מקבלים את הכסף, הם מרוצים, הם לא מרוצים? תן לנו עדכון. אני רוצה
רוצה דווקא להתחיל לא מהפיצויים. אני רוצה להתחיל מכך שסוף סוף נשברה העמדה שאומרת שכל האימהות והסבתות והאחים והאחיות שבאו ובחו והתלוננו את דמעות, היו לכאורה הזויים, מה פתאום, לא קרה, אלה שקיבלו צווי גיוס בגיל 18 של הילדים שלהם, בגיל 17, וקיבלו שוק, התייחסו אליהם באימון. אז קודם כל, הייתי אומר שהחברה הישראלית עברה מהפך מהתייחסות של אי-אמון להבנה שאכן היה פה אירוע מכאיב, כואב, היסטורי, ואי אפשר לתלות אותו כבר בנושא של קשיי קליטה ומעברות ואי סדר ושלטון וסוכנות וכל הנושא הזה. אז זה עבר מן העולם. היום ברור לכולם שנעשה עוול גדול למשפחות עולי תימן. אנחנו מדברים על למעלה מ-2,000 ילדים שמקומם נפקד מקרב משפחותיהם מסיבות כאלה ואחרות, כאשר הטענות היו שהם אומצו על דעת המשפחה או מתו ונקברו שלא על דעת המשפחה. עכשיו עובדות ידועות, הילדים הללו נלקחו מהוריהם וחלקם אמנם נפטרו, אבל כל שלוש ועדות החקירה הגיעו למסקנה שאכן יש מספר ילדים, יש ויכוח על המספר, שלא ידוע מה עלה בקורלם. הם בוודאות לא מתו, אבל הם גם נחטפו, נעלמו. לגבי הנושא הזה שממשלה, קודם כל זה, יש לברך על כך שהממשלה בכלל בשנים האחרונות מתייחסת לנושא. התייחסות כזאת או אחרת. אני חושב ואני אומר מליבם הכואב והדמעות של המשפחות, הם מאוד נפגעו מכך שמדברים איתם כרגע על פיצויים. מה שהם רוצים כרגע, כל אחד רוצה לדעת מה עלה בגורל הבן, הבת שלהם. והמדינה יודעת, זה נמצא בתוך תיקים במשרד העבודה והשירותים החברתיים, שהם חסויים ואינם ניתנים, לא בארכיון אני מדבר כרגע, ממש בתיקים שאינם ניתנים לפתיחה, הממשלה מסרבת לפתוח אותם. אז קודם כל, המשפחות מבקשות לדעת מה קרה לילדים הללו. אחרי שידעו מה קרה לילדים הללו, הדבר השני, זה איך הילדים שמתו או נלקחו או נחטפו או אומצו רוצים שיהיה להם פינה ומקום ושם וזיכרון והנצחה במקום מכובד וראוי, שהמשפחות והדורות הבאים ילכו וידעו שהם לא סתם נעלמו. השלב השלישי זה לדון עם משפחות איך מפצים, שום כסף לא יפצה אותם, אבל איך בכל זאת מכירים בעובדה, מתנצלים ומפצים אותם על הסבל של עשרות שנים. לכן כרגע המשפחות מסרבות, לא רוצות לקבל לא פיצויים ולא כספי פיצויים, גם בצורה שזה נעשה. החלטת ממשלה, בסדר, איפה המשפחות, איפה המסע ומתן איתם, איפה התחשבות, איפה לכרוך את זה במשהו אנושי, רגשי, להגיד מכירים, ולא סתם אומרים ילד יוצא תימן שווה 150,000 שקל או משהו כזה. זה פשוט מעליב, זה פוגע. הצורה. החלטת ממשלה, כאילו החליטו לתמחר איזשהו מוצר כלשהו. אז זה כן. נעשה לא נכון, זה פגע במשפחות. לכן מה שאני אומר באמת, ואנחנו אגודה שעוסקת כבר למעלה מ-50 שנה במורשת יהודי תימן, אז בעירייה הכי רחבה, התרבות, הפילוסופיה, השירה, הפיוט, לא נתקעים במרכאות באיזשהו תחושות של את עוול, כיפוח וכו'. לא, יש לנו היום כן. אקדמיים ומרצים ודוקטורים וכו'. אז כשהתייחסו למשפחות בצורה מכובדת וראויה, הנצחה, פירוט מה קרה לכל ילד וילד, ורק אחרי כן שידברו על מה הפיצוי הנכון, שהוא לא רק כסף, כן. אלא הוא גם רגשי, הערכה והודעה בעוול שנעשה להם. זה מה שהמשפחות מצפות. כן. אתה הזכרת את את ועדות החקירה, אני קראתי לא מעט פרוטוקולים של ועדות החקירה האלה, וצייצתי עליהם דברים שאני לא רוצה להגיד בטלוויזיה. אבל תשמע, אם המשפחות היו מקבלות היום את ההכרה ולא את הכסף, אתה אומר שזה היה מבחינתם עדיף? הן עדיפות לקבל הכרה ולא כסף, שהמדינה תבוא ותגיד, זה קרה? אני עוד לא מדבר על לחשוף את הנתונים, בוודאי של לחשוף את הנתונים ומה קרה, אבל
זה כנראה שהמדינה, אתה יודע, עומדת על הרגליים האחוריות, אבל בכל זאת יש גם בפיצוי הזה שיש סוג של הכרה בעצם, אבל בלי להסתכן בתביעות כספיות שאולי המדינה לא יודעת איפה הן יגמרו. זה קצת מרגיש כמו דמי השתקה כאלה, ארז, בעיניי לפחות. גם איך הגיעו לסכום הזה, דוקטור בן שלום? איך הגיעו ל-150,000? מה זה שרירותי? קודם כל, הם מתנים את הפיצוי בכך שהמשפחות יחתמו שאין להם יותר תביעות נגד המדינה. אז קודם כל, מה שאני אומר, זה השלב האחרון. הכרה זה אומר שממשלת ישראל מכירה בעובדה שבראשית שנות המדינה, גם לפניה קצת ואחריה, ילדים נעקרו מבתיהם, נחטפו על ידי גורמים, שהגורמים הממסדיים, לא יודע באיזה רמה, היו שותפים. קודם כל זה ברור לגמרי. ואז ההכרה זה להגיד את האמירה הזאת. עכשיו, לאחרי שאומרים את האמירה הזאת, אי אפשר לנמק בנימוקים ביטחוניים את אי חשיפת הנתונים. מה הם אומרים? מטעמי ביטחון 70 שנה. איזה ביטחון יש פה? לא ברור לי. ואם יש ביטחון, אז שיגידו מהו. ואחרי שעושים את התהליך הזה, ארז, יושבים המשפחות, ולדעתי אי אפשר לעשות משהו כוללני. כל משפחה זה סיפור אחר, כל משפחה זה מצב אחר, כל משפחה זה מצב סוציו-אקונומי שונה, ואז צריך לעשות פגישה של מומחים, עובדים סוציאליים, פסיכולוגיים, שהם יבואו ויגידו מה המשמעות של אובדן ילד בגיל הזה למשפחה, ילד שיכול היה לגדול, להתפתח, לעבוד, לתרום למשפחה ולחברה. זו הדרך לעשות את זה. זה יש דרכים לחשב את זה. איך הגיעו לסכום? אני לא יודע. אני ממש לא יודע. לדעתי, הגיעו מהסוף להתחלה. כלומר, אמרו, יש לנו 160 מיליון שקל, בואו נראה איך נחלק אותה. אגב, הם מדברים על 1,000 ילדים. אנחנו יודעים בוודאות, האגודה לטיפוח חברה ותרבות מימנה מחקר של של פרופסור טובה גמליאל ודוקטור נתן שיפרי שעסקו בזה, והוציאו ספר מחקרי, ושם יש תיעוד של 2025 ילדים שהם שייכים לקטגוריה הזאת. אז קודם כל זה, ויש מחקרים, צריכים לקחת את המחקרים הללו, צריכים לקחת אנשי מקצוע ולבוא ולומר מה, מעבר להכרה, מה הפיצוי הנכון בהתאם לכל מיני גישות של ילדים ותרומתם למשפחה. אני כמנכ״ל משרד העבודה והרווחה לשעבר יודע שיש שיטות לחשב את זה ולעשות את זה. בתי משפט עושים את זה. גם מנכ״ל הביטוח הלאומי לשעבר, אתה גם מנכ״ל הביטוח הלאומי לשעבר, צריך להגיד. נכון. תראה, אני קראתי את המחקר של דוקטור נתן שיפריס וגם פגשתי אותו. מדובר באמת למעלה מ-2,000 ילדים. אגב, אני שומע הרבה אנשים שלא אוהבים את זה שאומרים ילדי תימן, כי זה ילדי תימן, מזרח ובלקן. לארצות הבלקן, נכון, נכון. וגם את זה צריך להגיד, ולמעלה מ-2,000 ילדים, כאשר למעלה מ-1,000 מהם, או בערך 1,000 מהם בשנה אחת, זה ממוצע של 3 ילדים ביום, כולל שישי ושבת. נכון. 3 ילדים ביום, כאילו, זה מטורף. לגמרי. אי אפשר להסביר את הדברים האלה. עכשיו, אתה יודע, סיפרתי, אני מניח ששמעת בתחילת האייטם, שבאו והציעו לקנות את דוד של אבא שלי. זה היה טרום עונת החטיפות, אבל אתה ראית שם את היחס, אתה יודע, גם במחקר של נתן שיפריס, הוא בעצם, הוא לא טוען שהייתה פה מזימה ממשלתית, אבל הוא מראה את הנרטיב שבנו, כולל נאומים של ראשי האומה דאז, כולל כתבות בעיתונות, כולל כתבות שמראות שהתימניה לומדת להיות אימא טובה, כי מלמדים אותה לחתל את הילד וכל הדברים. בנו פה נרטיב של הורים גרועים שאוכלים לפני שמאכילים את הילד ולא רוצים לקחת את הילד מבית החולים. דברים נוראים שהוועדות אימצו כשהן דוחות עדויות של המשפחות ומאמצות עדויות שקריות שבנו נרטיב שהצדיק את כל הסיפור הזה, לא הצדיק, אלא שהביא לכל הסיפור הזה, חלילה לא הצדיק, כן. זה הדבר שהכי כואב לנו, זאת אומרת, איזה אימא יוצאת תימן שטיפלה בצורה מסורה בילדים שלה בסנה ובדמר ובתאיז וכל המקומות האלה, תגיע לארץ ותזניח את הילד שלה, זה התנשאות וזה יותר מזה.
אמרו שבעצם הם עושים טובה לאותן משפחות, כמו שאמרת, יש הרבה ילדים, ניקח אחד, זה יקל עליכם, זה הדבר המעליב הפוגע ביותר, איזה מין דבר זה, איזה מין אימא תוותר על הילד שלה, גם יש לה 13 ילדים. אז אנחנו גדלנו במשפחות מרובות ברוכות ילדים, היה נהדר, בחדר אחד, שש נפשות, זה בסדר גמור, הסתדרנו יפה מאוד, אף אחד לא התלונן. לכן, מה שאני מנסה... יש, ברשותך, יש משפחות שכן הסכימו לקבל את הפיצוי הזה מהמדינה והסכימו לחתום על מה שהמדינה מבקשת שיחתמו בתמורה על הפיצוי? לא, קודם כל אין כרגע תהליך כזה. הממשלה קבעה שביוני יתחיל התהליך, משרד האוצר אמור לבנות תשתית בירוקרטית, תשתית מנהלית, ורק אחר זה אפשר יהיה להגיש בקשות. אז תדע. כן, ממה שאתה יודע, אבל אנשים שאתה בקשר איתם, גם כל האנשים שאני בקשר איתם, כל האנשים שאני בקשר איתם, ללא יוצא מן הכלל, אומרים, אנחנו לא רוצים את הכסף הזה. אנחנו רוצים את ההכרה, רוצים לדעת מה קרה לילד שלנו. כל משפחה שאני בקשר איתה, זה מה שהם רוצים כרגע. לא רוצים לדבר, לא מוכנים, זה מעליב. אבל, אם, אני אומר, אם יגשו לזה בצורה מקצועית יותר, בצורה שכמו שאמרתי, אנושית, רגשית, זה יהיה שונה, זה יהיה מכלול, זה יהיה חבילה כוללת. לא קחו 150 אלף שקל ותסתימו את הפה. לא. הנה זה מה שקרה, הנה הסיפור של הילד שלכם, הנה המדינה מנציחה אותם, בונה מרכז עם שמות הילדים כמו שצריך, במקום מרכזי, בירושלים או באיזשהו מקום. זה יהיה לכם לאן ללכת, יהיה לכם לאן לראות את הסיפור, יהיה לכל עם ישראל ולדור הבא. תשמעו, זה קרה. אי אפשר להחזיר את הגלגל לאחור. אבל בואו נתייחס בכבוד לאלה שהלכו. וזה לא נקרא התייחסות בכבוד. אני חושב שכך צריך לפעול, ואני אישית שולח מכתב גם לשר האוצר וגם לראש הממשלה על איך אני חושב שצריך לנהוג בפרשה הזו. בלי שום אינטרס, אלא אפילו כאיש מקצוע, כמנכ״ל משרד העבודה, מנכ״ל ביטוח לאומי לשעבר, איך לדעתי צריך לדהוג בצורה אנושית ומתחשבת באותה משפחות. ובכל כלל העדה התימנית וארצות הבלקן וכולם. באמת זה לא רק תימן. כמו שאמרת, כן, אתה יודע, אם אנחנו מדברים על פיצויים כספיים, אז אפשר ללכת קצת אחורה לכל אותם עולים שכן היה להם רכוש ומכרו אותו בתימן וקנו תכשיטים ומטבעות זהב ובמטרה להתחיל פה בארץ חיים נורמליים, ולפני שעלו למטוס אמרו להם שאי אפשר לעלות את זה לטיסה והם יקבלו את זה בארץ ישראל, ובעצם לקחו את כל רכושם המשפחתי שהם חסכו הרבה מאוד שנים, ולא לדבר על ספרי תורה ודברים אחרים שפשוט גזלו מהם. אז הם מדברים על פיצויים כספיים, אבל אתה יודע, אני חושב שקודם כל, באמת, יש פה משהו, צריך להגיד גם לממשלה, אתה יודע, יש לנו הרבה ביקורת על הפרשה הזאת, ולי יש מעל ומעבר מה שחקרתי אותה, והעברתי כמה תוכניות על זה. אתה יודע, קובי, דברים שיגאל יודע, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל היה דפוס פעולה. אמרו למשפחה שהילד מת, משפחה שקיבלה את זה והתאבלה, התנגדה קצת, אבל קיבלה והתאבלה, כי הם הגיעו לארץ ישראל, יש פה את היהודים, היהודים בארץ ישראל לא יעבדו עליהם ככה. בוודאי. מי שהתאבל, לקחו את הילד, השאיר אותו יום יומיים באזור, לקחו אותו. מי שנלחם, מי שהשתולל, מי שהיה מוכן לשבור את כל הכלים, לאבד את עצמו לדעת, החזירו לו את הילד. פתאום מצאו אותו, פתאום הוא לא מת, פתאום הוא... זה היה דפוס פעולה, ואפשר לדבר על זה עוד שעות, אז לא נעשה את זה. לא, הדבר, אבל אולי, תדע גם... הדבר המרגיז, שיש אמהות שהודיעו להם במעברה, הילד מת, הודיעו להם, הילד לקחו אותו לבית חולים בחיפה. הלכה לחיפה, באמצעים שהיו אז, חיפשה, לא מצא, אמרו בצפת, הם לכו אחרי הילדים, ואתה צודק, היו מקרים שכאלה שהתעקשו אחרי שבוע קיבלו את הילד חזרה, אחרי שאמרו שהוא מת. מהסיפורים האלה מתעלמים, כאילו ביטלו אותם כלאחר יד, בצערי הרב. תשמע, נסיים אולי עם מילה טובה לממשלה, שהיא הממשלה הראשונה אחרי 72 שנה, שנים שעושה משהו שאת יודע, גם אם זה לא נכון, גם אם זו לא הדרך, גם אם זה לא הדבר הנכון לעשות, גם אם זה מעט מדי, בכל זאת יש פה איזשהו פתח. פתחו פה פתח. אני מסכים, והתחלתי בדבריי. צריך לברך שמטפלים בנושא הזה, ועכשיו צריך להיות שותפים לטיפול הנכון בנושא הזה, ואין טיפול נכון אלא בשותפות עם המשפחות. ואני חושב שכל המליזים צריכים היום לבקש סליחה מהמשפחות שבאות ואומרות, אנחנו לא רוצות את הכסף, אנחנו רוצות הכרה ורוצות לדעת
מה קרה לילד. מה קרה לילד, נכון? כן. דוקטור יגאל בן שלום, יושב ראש האגודה לטיפוח חברה ותרבות, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה. אנחנו יוצאים לפרסומות, וכבר חוזרים עם תוכנית סינגפור של ימינה. תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו טסים מפה ישר לסינגפור עם דוקטור אמציה סמקאי, הכלכלן שהכין לנפתלי בנט ולימינה את התוכנית הכלכלית המדוברת. אמציה, בוקר טוב. בוקר טוב, אנחנו לא טסים לסינגפור, נתב"ג סגור, אבל אנחנו רוצים להביא את סינגפור אלינו. להביא את סינגפור אלינו, אבל אתה יודע, סינגפור זה גם חוקים נוקשים, זה לא בדיוק דמוקרטיה, אבל... כלכלת סינגפור. כלכלת סינגפור, לא... את כלכלת סינגפור אלינו, לא, לא את הממשל ולא את המפלגה הקומוניסטית, החצי קומוניסטית שם ולא את הדברים האלה. בוא נדבר על כלכלת סינגפור, בוא נדבר על התוכנית הכלכלית שלכם. בוא ננסה לעשות את זה, אתה יודע, בצורה פשוטה, כדי שכולנו נבין. תן לי קודם כל, בוא נתחיל עם העקרונות של התוכנית. מה התוכנית אומרת? התוכנית אומרת שאנחנו משלמים פה יותר מדי מיסים ביחס למה שמדינת ישראל אמורה לשלם. אנחנו מדינה שאמורה לצמוח, אמורה לעודד צמיחה, לעודד חדשנות, לעודד יזמות. מיסים, לפחות מס הכנסה ומס חברות, הם מדכאי צמיחה, ולכן אנחנו רוצים לחתוך אותם. לחתוך את המיסים, לאפשר למדינת ישראל להמריא, כמו שסינגפור המריאה ב-2001, ישראל וסינגפור מבחינת תוצר לנפש היו באותה רמה פחות או יותר, ומאז הם פתחו מבארים, ואנחנו נשארנו מאחור. ההבדל היחידי, העיקרי, בינינו לבינם בהקשר הזה, זה שהם חתכו את המיסים, ואנחנו לא. זה לא ההבדל היחידי, ההבדל הוא גם ששם אם אתה זורק בדל סיגריה לרחוב, אתה מקבל כנסות מפה ועד הודעה חדשה. העם שם יותר ממושמע. זה לא מה שגורם לכלכלה להמריא. מה שגורם לכלכלה להמריא, זה בעצם כשהמדינה לא מתערבת ולא עוצרת אותך מלהמריא. ברגע שמדינה מאפשרת לך לקבל את הפירות שעבדת בשבילם, אז יש לך הרבה יותר מוטיבציה לעבוד בשביל זה. אנשים מבחוץ גם כן מגיעים ומצטרפים לחגיגה הכלכלית שקורית פה, וזה בדיוק מה שקרה בסינגפור. אנחנו רוצים במקום לקבל את העלייה... אולי עוד מילה אחת, אמציה. אמציה, ברשותך עוד מילה אחת על סינגפור, כי אני רוצה באמת... סינגפור היא לא העניין, העניין הוא התוכנית הכלכלית שלנו, ותכף נדבר עליה, אבל עוד מילה על סינגפור, אתה יודע, סינגפור, המדינה היא הבעלים של חברת התעופה הלאומית, המדינה היא הבעלים של תאגידים גדולים שם, הם לא בדיוק מפריטים את הדברים האלה. זאת אומרת, ההשוואה בין הכלכלות היא קצת בעייתית לדעתי, לא? אתה יודע, אנחנו משווים לדברים שאנחנו רוצים להשוות לדברים שבאמת יכולים להמריא אותנו. יכול להיות שבעוד 30 שנה סינגפור תלמד מישראל ותגיד, רגע, בישראל הם לא מחזיקים בחברות התעופה והם לא מחזיקים בחברות הגדולות, בואו נפריט אותם גם אנחנו. אבל הדברים העיקריים, וזה לא רק סינגפור, בוא, זה גם תאצ'ר עשתה את זה בעבר, ורייגן עשה את זה, ובניו זילנד עשו את זה, ברגע שאתה חותך במיסים, אתה מאפשר לכלכלה להמריא, וזה מה שאנחנו רוצים. מצד שני, אנחנו רוצים גם להביא מגזר ציבורי יעיל וטוב. מאז נאום האיש השמן של בנימין נתניהו ב-2003, המגזר הציבורי צמח, התנפח ב-50%. אם אתה מנקה את הגידול באוכלוסייה, זה אומר שהוא גדל ב-26% מעבר למה שהוא אמור להיות. פשוט, ברגע שההכנסות גדלות, אז ההוצאות של ההכנסות המדינה גדלות, אז מגדילים את הוצאות המדינה בהתאם, ולאו דווקא מגדילים את השירות לאזרח. אנחנו רוצים שהשירות לאזרח יהיה מצוין, ושלא יהיה להציק את הבזבוז שקיים במשרדי הממשלה. אז אנחנו בחמש שנים הקרובות נקפיא את הגידול בתקציב המדינה, נאפשר התייעלות מסיבית במשרדי הממשלה, ונגדיל את השירותים לאזרח, נגדיל את הרופאים ואת המורים ואת הכבישים ואת כל מה שצריך על חשבון אותם כיסי אי יעילות ואותם כיסי שומן שכולם יודעים שקיימים במגזר הציבורי בהמוני. תשמע, עד כאן נפלא. אני איתך, אני חושב שכל כלכלן ימני יהיה איתך בקטע הזה, וכל עובד במדינת ישראל יהיה איתך, וכל בעל חברה יהיה איתך. השאלה איך עושים את זה? אתה יודע, אתה, מצד אחד אתה אומר, בוא נקטין את המגזר הציבורי. כולם רוצים לעשות את זה, אבל יש לך את ההסתדרות, ויש לך את הוועדים הגדולים,
ויש לך את כל הכוחות האלה שפועלים נגדך, ובסופו של דבר כולם רוצים להיבחר לכנסת, וכולם רוצים שיבחרו בהם, ונכנעים לכוחות הגדולים שהם משמרים את ה... דבר, את המגזר הציבורי השמן הזה. רגע, אמציה, ברשותך שנייה, ארז... רגע, שנייה, אני רוצה לענות לארז. זה תירוצים שבאמת הליכוד מביא ב-30 שנה האחרונות. באמת לליכוד יש בעיה. בליכוד, אם אתה לא מתחנף להסתדרות, אז אתה לא יכול להמריא. וכל פעם ששאלתי חברי כנסת מהליכוד שאלות על ההסתדרות, מיד הם גמגמו ולא מצאו את המילים. מפלגת ימינה לצורך העניין, אין את המגבלות האלה, אין את הפחד הזה מההסתדרות, כי ההסתדרות לא השתלטה שם על המפלגה, והיא לא קובעת מי ימריא בפריימריז ומי לא ימריא בפריימריז. אני רוצה להגיד לך בנקודה הזאת. אחד הדברים הראשונים שימינה תעשה כשהיא תיכנס לממשלה, זה לחוקק את החוקים נגד שביתות בשירותים החיוניים, ונגד שביתות כנגד החלטות הריבון, הלכת בזק מה שנקרא, וזה יאפשר את הרפורמות שצריך. אני רוצה להגיד לך משהו בנקודה הזאת, זאת באמת, אתה יודע, הנקודה העיקרית, תכף אני רוצה לשאול שאלות כלכליות, אבל הנקודה העיקרית היא נקודת היכולת, כי באמת את זה כולם רוצים לעשות, ותכף ניגע גם בדברים הכלכליים יותר. תשמע, כשכחלון, שאני ואתה יש לנו את אותה דעה עליו, אני חושב, העביר את הרפורמה בחשמל שהטיבה בעיקר עם ועד העובדים של חברת חשמל, אלה שימינה יוצאים נגדם היום, אנשי ימינה שהיו בקואליציה כולם הצביעו בעד הרפורמה הזאת. כשכחלון נלחם במשקיעים ורצה להוסיף מס ולעשות מיסוי דירה שלישית, ימינה הצביע איתו. אתה יודע מי נלחם בהם? היחיד שנלחם בהם היה בצלאל סמוטריץ' שהתראיין אצלי אז ברדיו ונלחם, ואני לא האמנתי איך הוא מדבר כחבר קואליציה על כחלון, אבל לא היחיד שנלחם, כל אחרים לא דיברו כלום, הם עשו את זה. ולא רק זה, אתמול בועז גולן חשף שנפתלי בנט תמך בעלת מיסים של יאיר לפיד, כשהיה גם גירעון גדול והכל, והוא תמך בעלת מיסים, אז היה גירעון של 50 מיליארד שקל. היום אנחנו בגירעון הרבה יותר גדול כמובן בגלל הקורונה. לא בגלל הקורונה, אז איך מצד אחד הוא... נתניהו, אבל... לא, כן. לא, בגלל הקורונה, כי אנשים צריכים לחיות, אתה יודע, אם לא היית נותן מענקים, היית רואה פה התאבדויות, והיית רואה פה פשיטות רגל, והיית רואה פה אנשים שיוצאים לרחוב, היה צריך לתת מענקים, אתה לא יכול... אם לא היית מחלק חל"ת בצורה מופקרת, ומעודד אנשים להישאר בבית במקום לצאת לעבוד, אז לא היית רואה התאבדויות. אני אגיד לך, אם היית נותן רק למי שצריך ולא מעודד בעצם, תשמע, אתה יודע, אני חשבתי כמוך דרך אגב. אני יועץ כלכלי ואני עובד עם חברות ואומרים לי, אנחנו לא משיגים עובדים. אנחנו רוצים להשיג עוד עובדים, לא משיגים עובדים. אמרתי, אני אגיד לך, אני מכיר את זה, ואני גם הייתי בדעה שלך בדיוק. רגע, שנייה, אני הייתי בדעה שלך בדיוק, ואני גם אמרתי שהחל"ת ודמי האבטלה הארוכים האלה, פוגעים בשוק התעסוקה, ואני גם ריאנתי מנהלי חברות השמה שאמרו בדיוק את הדברים שאתה אומר עכשיו, אבל אז ריאנתי עוד אנשים, ריאנתי מישהו שמתעסק בדרי רחוב, וריאנתי את מנכ״ל ערן על הזינוק המטורף בשיחות מצוקה, והבנתי שהיה צריך לתת מענה מיידי שייתן גם ביטחון, ויכול להיות, ואני אומר יכול להיות, אני לא בטוח במה שאני אומר כרגע, בסדר? אבל יכול להיות שהנזק בכך שחלק מהאנשים לא רוצים כרגע עדיין לעבוד, הוא קטן מאוד יחסית לנזק שהיה נגרם אם לא היו מוצאים את הכסף הזה מהר, והיה צריך להוציא אותו מהר בלי קריטריונים, כי עם קריטריונים אתה יודע שזה היה לוקח להם שנה במשרד האוצר של היום, ולהציל משפחות במצוקה שהיו קורסות לגמרי ומגיעות לרעב אם לא היו נותנים את הכסף הזה. יכול להיות. ארז, אני רוצה שנייה רגע, ברשותכם לעשות אמציה. אם היו מאפשרים את הרווחה ומאפשרים לרווחה לפעול ולא בצורה כזו סמונית, אני חושב שמצבנו היה הרבה יותר טוב. כן. אמציה, אני רוצה שנייה, פשוט אני לא כלכלן, יושבים פה, יושב לידי כלכלן בכיר ועוד כלכלן בכיר בטלפון, אני לא כלכלן, אני רוצה שנייה, רגע להסיט את הדיון הכלכלי למהות, בסדר? אני קראתי את התוכנית של נפתלי בנט, אני באמת לא מבין בזה יותר מדי, כי שוב, אני לא כלכלן, אבל דבר אחד אי אפשר לקחת מהאיש. האיש בא לעבוד ארץ, וזה גם התשובה לשאלה, כולם רוצים לעשות את זה, אבל אף אחד לא עושה, אז איך עושים את זה? אתה יודע מה? כולם רוצים לעשות, אבל אף אחד לא מדבר על זה, והוא היחיד שבא ומדבר על זה, ואנחנו נתקלים בזה לא רק פה בעניין של תוכנית סינגפור, שיש לו איזושהי דעה בריבונות, אז הוא יושב, תורח, לומד את העניין,
וכותב תוכנית, אפשר לקבל אותה, אפשר להגיד שהוא טועה, אפשר להגיד שהתוכנית שלו תוביל אותנו למצב יותר גרוע, אבל לפחות הוא מציג באופן ברור את העמדות שלו, כנה לגבי הקורונה שהוא ישב וכתב תוכנית, וכנה גם כאן לגבי תוכנית סינגפור בעניין הכלכלי. וגם בתוכנית הדיור שכתבנו. בדיוק, אז אפשר לבקר את התוכנית, בדיוק, לפחות אנחנו יודעים לאן הוא הולך. אי אפשר לקחת את זה ממנו, האיש בא לעבוד נקודה, אפשר להגיד שהעבודה שלו תוביל אותנו למקום לא טוב, בסדר, אני מקבל את זה, אבל האיש בא לעבוד, היחיד שיושב שנייה, חושב לאיפה הוא רוצה להגיע, עושה קריאת כיוון ואומר, בדיוק לשם אני רוצה להגיע, איך הוא יגיע, יצליח להגיע, זה כבר אני לא יודע. אני לא שמעתי כל כך הרבה אנשים שאומרים שזה יוביל אותנו למקום לא טוב. היו שפיקפיקו אם הוא יצליח לעשות את זה. אם זה ריאלי בכלל, אם זה בכלל ריאלי, בסדר, זה נכון, אם זה בכלל ריאלי. אני בעד התוכנית, אגב, אני אתקן אותך, מציע, לא, יש עוד מפלגה שהכינה תוכנית דיור, וזה מפלגת העבודה בבחירות הקודמות, שהמדינה תבנה 200 אלף יחידות דיור ותזכיר אותם בליסינג לאזרחים, אבל אנחנו לא מדברים על בדיחות זוועתיות כאלה. אני אגיד לכם משהו לגבי התוכניות של בנט, אני מסכים עם זה, קודם כל, קובי, אני מסכים איתך לחלוטין, בנט מכין תוכניות, אני חושב שהוא בן אדם מאוד רציני, אני חושב שהוא צריך להיות בממשלת ימין, לדעתי תחת בנימין נתניהו, אבל אני חושב שהוא צריך להיות בממשלה, הוא היה צריך להיות גם בממשלה הזאת לדעתי. אני גם מאוד תמכתי בתוכנית הראשונה שלו לטיפול בקורונה, ואני אמרתי את זה רבות גם פה בערוץ 20. אז בנושא הזה אני מסכים איתכם. אמציה, הבעיה היחידה שלי עם התוכנית של נפתלי בנט זה שהיא לא, לדעתי, היא לא ריאלית, ולדעתי צריך הרבה כוח כדי ליישם אותה, וימינה לא הכריחו שיש להם את הכוח הזה, כי שוב, בכל ההצבעות הקודמות, הם תמיד הצביעו ולא העבירו ביקורת אפילו. היא לא ריאלית כמעט, בגלל... היא לא ריאלית כי אתה צריך פה... פוליטית, כן, פוליטית. בסדר, אבל אנחנו עכשיו בקמפיין בחירות, ובקמפיין בחירות בעצם אתה בא לציבור ואומר, זאת התוכנית הכי טובה שקיימת. ולאן אני רוצה להגיע? אם אתה רוצה שיהיה לה סיכוי, תבחר בי. אם אתה רוצה שיהיה לה סיכוי, תן לי את הכוח הפוליטי. זה בעצם האמירה. אני אתגר אותך רגע, אני אגיד לך, כדי שיהיה לה סיכוי פוליטי, אני צריך לבחור במי שנלחם בעבר על הדברים האלה, שזה דווקא בצלאל סמוטריץ', כי אני מעריך שהוא גם, אתה יודע, מסכים עם התוכנית הזאת, אבל הוא, כשהוא היה בקואליציה, הוא לפחות הראה שהוא נלחם בדברים האלה. בסדר, יש הבדל בין להראות שאתה נלחם לבין להוביל תוכנית. יש הבדל בין להתנגד להצעה רעה לבין להוביל תוכנית למקום טוב. היחידי שמציג היום תוכניות להביא את מדינת ישראל למקום טוב זה נפתלי בנט, והוא גם יהיה מסוגל לבצע. לפי שאני רואה את רמת הדיונים, אני יושב מאחורי הקלעים, ואני רואה את רמת הדיונים, זה לא רמת דיונים של קמפיין, זה רמת דיונים של תוכניות עבודה, של איך עושים את זה, איך גורמים לדבר הזה לקרות בפועל. ויש לי ניסיון, אתה יודע, בלייעץ למערכת הפוליטית, לא ראיתי כזה יחס בשום מקום אחר. היחידי, שאם הוא יקבל את הכוח הפוליטי, יוכל להוביל את מדינת ישראל למקום טוב יותר, כיום, במערכת הנוכחית, זה נפתלי בנט. כן, עכשיו תגיד לי רגע, בוא נחזור רגע לכלכלה. קודם כל, בואו, אם אני אומר דברים גם נגד, אז אני צריך להגיד דברים בעד, אז כשר הכלכלה, כן, הוא עשה דברים יפים, גם עם מונופול המלט שהוא מדבר על זה, וגם דברים אחרים. פתיחת השוק ליבוא, כן. אבל, כן, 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 לגמרי מדיניות ימין, כמה, שאלה, אבל בהחלט עשה. תגיד לי, להוריד את המיסים במכה ב-15%, נגיד מ-30% ל-15%, מ-15% ל-0, מ-45% ל-30%, זה לא דרמטי מדי ומסוכן מדי בתקופה כזו עם גירעון כזה. זאת אומרת, גם תוכנית כזאת, אתה יודע, צריכה להיות בהדרגה, אנחנו יודעים שכלכלה זה עניין רגיש ושביר. דבר ראשון, התוכנית פרוסה על פני קדנציה. כשאומרים בבת אחת, קדנציה זה בבת אחת. זה לא שב-day one מורידים, ב-day one מורידים 2.5, אחר כך 5. צריך לשנות את הסרטון קצת, אבל בסדר. לא, לא, כי זה נחשב בבת אחת בסופו של דבר, אתה יודע, זה לא תהליך של 30 שנה, זה תהליך של 4 שנים. אבל אני חושב שכיום, אתה יודע, כשהמשק נמצא באיזשהו משבר, והוא צריך לחשוב איך הוא יוצא ממנו, אתה לא יכול לעשות את השינויים האלה יותר מדי לאט. אתה צריך לעשות את השינויים האלה בבת אחת, ולהתוות לשוק, להראות לשוק לאן אתה הולך. להוטט לחברות הגדולות מהעולם שמחפשות איפה להקים את המתקן הבא, לאן מדינת ישראל הולכת. וזה מה שיזניק את מדינת ישראל בבת אחת למקומות שכולנו רוצים להיות בהם.
כן. תן לי מילה אחת אחרי שדנו בתוכנית הזאת, ואני אגיד לך את האמת, אם נפתלי היה נלחם בזמנו בכחלון, כמו שנגיד בצלאל סמוטריץ' נלחם, ואני אומר דווקא את השם שלו כי אני זוכר, כי הוא התראיין אצלי בלעת קרב היום ונורא נגד התוכניות האלה, אז הייתי אומר שוואלה, יש אולי סיכוי ליישם את התוכנית הזאת, אבל לא ראיתי את לעת הקרב הזה. אבל בוא... כן. אני לא רוצה להתייחס לדברים האלה, אבל לפעמים אתה צריך לבחור את הקרבות שלך במערכת הפוליטית, אתה יודע, זה טוב מאוד. אני לא מכיר את הסיטואציה הספציפית שאתה מדבר עליה, כן. אבל באופן עקרוני, אתה מצווה דרך, לפעמים אתה עושה את הדילים הפוליטיים הקטנים, ואגב, גם לדעת לעשות את הדיל הפוליטי הקטן כדי להגיע לתמונה הגדולה, זה גם מיומנות מאוד מאוד חשובה, כן. ולא להיות פנאט על כל תשמע, עזוב, להרוס את ענף הנדלן במדינת ישראל זה לא בדיוק דבר קטן, אבל לא משנה. תגידי, מילה טובה על הכלכלה הישראלית. בסך הכל אנחנו ירדנו השנה 2.4% בתוצר, סינגפור ירדה 5.8% בתוצר, צפי צמיחה שלנו 6.3% של בנק ישראל, וזה עם מהירות חיסונים אני חושב יותר איטית, זאת אומרת בנק ישראל להערכתי יתקן את זה לצמיחה יותר גבוהה, סינגפור צפי צמיחה שלהם, של האוצר שלהם, בין 4-6%. אני חושב שאנחנו די מנצחים את סינגפור, לפחות בקורונה, ובכלל את רוב העולם. אז מילה טובה לכלכלה הישראלית? תראה, כשאתה נמצא נמוך, אז קל לך יותר לצמוח מאשר כשאתה נמצא גבוה. אנחנו גבוהים, מה זה נמוך? לא, אנחנו גבוהים. אנחנו התחלנו את המשבר הזה גבוהים, התחלנו עם צמיחה יפה. אנחנו גבוהים ביחס לסינגפור, אנחנו מדברים על 42 אלף דולר תוצר לנפש במונחי PPP, במונחי כוח קנייה, שסינגפור על 100 ומשהו אלף. אז איזה גבוהים אנחנו? אז לבוא ולהגיד, אתה יודע, תן לי לצמוח 4% מ-100,000, כן. ולא לצמוח 6% מ-42,000. אבל אני מדבר על הקורונה כרגע. בקורונה ירדנו 2.4%, סינגפור 5.8%, רוב מדינות העולם ירדו הרבה יותר מאיתנו, כולל ארצות הברית, כולל גוש היורו, כולל ממוצע המדינות המפותחות כולם. אתה יודע, אני אגיד לך מה מפריע לי. דיברתי פה, ראיינתי את מתן כהנה, וניסיתי להוציא ממנו מילה טובה לכלכלה הישראלית, והוא אומר לי... אין לי, הוא מתחיל איתי עם אותו מוכר פלאפל שנסגר, אני אומר לו, מתן, זה פופוליזם זול. ארז, אני אשמח להגיד הרבה דברים טובים על הכלכלה הישראלית. תן לי מילה טובה על הכלכלה הישראלית, היא במקומות הטובים בעולם. ארז, אני אתן המון דברים טובים על הכלכלה הישראלית, אבל זה למרות הממשלה האחרונה ולא בגלל הממשלה האחרונה. הדבר היחידי שתרם תרומה משמעותית לכלכלה הישראלית, שהממשלה האחרונה תרמה לכלכלה הישראלית, זה החיסונים. זה כמובן, עם זה אף אחד לא מתווכח, ועם הכיוון הנכון שהובלנו אליו את העולם בנושא החיסונים, שבאמת זה רק אופטימיות לשווקים בישראל, והערכה של העולם כלפי השוק בישראל. אבל מעבר לזה, כל מה שהממשלה האחרונה עשתה, רק פגע בכלכלה הישראלית, ולא תרם לה. צר לי, זו המציאות. אתה אומר, המספרים הטובים זה בזכות העסקים, המספרים הרעים זה בזכות, זה לחובת הממשלה. המספרים הטובים זה בזכות החיסונים, זה בזכות העסקים, וכל השאר זה בזכות, לרעת הממשלה, כן, מה לעשות? תוכניות הדיור, ההפקרות התקציבית, החלוקה של הכספים ללא הכרה, ולא בצורה שתורמת לכלכלה. אגב, תוכניות הדיור, זה גם, תוכניות הדיור זה גם ימינה, דברים אחרים זה גם ימינה, אבל אתה יודע, אנחנו צריכים לצאת לפרסומות, אבל הקטע הזה של לא לתת שום מילה טובה לממשלה, באמת מודיס, S&P, בלומברג, קרן המטבע הבינלאומית, כל הגופים הבינלאומיים המקצועיים הגדולים בעולם משבחים את הכלכלה הישראלית, יכול להיות שאם ימינה, וגם אתה, אתה היום, אתה הכלכלן של ימינה, תיתנו מילה טובה, זה ייתן יותר, זה ייתן יותר קצת, אבל הם לא משבחים את המדיניות של ממשלת ישראל, הם משבחים את הכלכלה הישראלית, לא את המדיניות, צר לי. דוקטור אמציה סמקאי, סמקאי אסטרטגיה צריך להגיד, ומי שכתב את תוכנית סינגפור הכלכלית של ימינה, תודה רבה לך על הרעיון הזה, היה מאוד מעניין. תודה לכם. אנחנו עוברים לפרסומות, כי גם אנחנו צריכים להרוויח קצת כסף, לא להרוויח, להכניס כסף לפחות, כבר חוזרים. חזרנו אליכם, ואנחנו עם חוק מעניין מאוד, אנחנו עם אורן ברט, מומחה סייבר,
על חוק הסייבר החדש שהרבה מתלוננים נגדו, שהוא יהרוס את מה שנשאר מחירויות הפרט שלנו. אורן, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב. עוד מעט כבר כמעט צהריים טובים. אנחנו התחלנו בבוקר, מסיימים בצהריים. תן לנו בשתי מילים על חוק הסייבר החדש, מה הוא אומר ולמה כל כך מתנגדים אליו. אז תראה, בגדול, קודם כל נעשה סקירה ממש בשתי מילים, יש חוק, לא יש, יש תזכיר חוק סייבר שקיים בישראל בשלוש-ארבע שנים האחרונות, מאז שהוקם מערך הסייבר הלאומי, ובשבוע האחרון יש ניסיון לשדרג אותו לכדי חוק אמיתי, שמה שבעצם אומר החוק, שבמערך הסייבר הלאומי ולשבק, תהיה את הזכות ואת הרשות, א', לחוף על ארגונים, גם כאלה שלא כפופים היום לחוק השבק, תקנות שיחייבו אותם לבצע כללי אבטחת מידע כפי שמערך הסייבר מוצא לנכון, ויותר מזה, במידה ויש חשש למערך הסייבר לפגיעה בתשתיות לאומיות כתוצאה מפעילות של גוף אזרחי, יש לו את הזכות לתפוס מחשבים, יש לו את הזכות להכניס בן אדם משלו לתוך הארגון ולבצע שינויים כמעט כראות עיניים. לבצע שינויים בעצם כשהעלות היא על הארגון עצמו. העלות היא על הארגון, לא רק העלות, גם אם יש פגיעה תפקודית, היא על הארגון ולא על המערך. המערך בסוף, סך הכל, תחשוב שאני מחר נכנס אליך לעסק הפרטי ואומר לך, תחליף אנטיווירוס. העלויות הן קשות, עלולות להיות קשות. אוי, זה חוק הוראת שעה. אז היום יש לא הוראת שעה, יש תזכיר. היום יש תזכיר חוק, הכוונה היא להפוך אותו לחוק. אני חושב שגם, אם נסתכל על האווירה מסביבנו, זה גם די הגיוני שזה קורה עכשיו בסך הכל. צריך לזכור שמדובר על מערך סייבר שהוא הבייבי של ראש הממשלה, ועם החשש סביר שיכול להיות שינוי במשרד ראש הממשלה, מנסים לקבע דברים אולי טיפה לפני הבחירות. צריך להגיד ש... כן, יש פה איזשהו רציונל, אתה יודע, לנושא הזה, כי בסך הכל אנחנו עוברים יותר ויותר להשתמש במחשבים וברשתות ובעבודה מרחוק, למידה מרחוק בגלל הקורונה, אבל אתה אמרת לי אתמול משהו שהדהים אותי, שברכב חדש היום יש שלושה מחשבים בין הנהג לבין המעצור. אז איתך עשיתי את זה, בואו אני אעשה את זה רגע עם קובי. קובי, על איזה אוטו אתה נוסע? קאיה. בואו נדבר באופן כללי. אני מניח שהוא בין פחות מחמש שנים. כמה מחשבים יש בינך לבין הברקסים באוטו שלך, אתה יודע? אני שמעתי עכשיו את ארז אומר שלושה, אז... לפחות שלושה. לפחות שלושה, ABS, זה קל. אתה גם עכשיו אנחנו רוצים, וצריך להבין, שאנחנו רוצים שכל המחשבים האלה יעבדו ביחד, כדי שהאוטו לא ייפול מהכביש, וזה אומר שכל תשתית, כמעט כל דבר שאנחנו משתמשים בו, הופך להיות מאוד מאוד קריטי, וזאת בעצם גם הטענה החזקה שעובד בביסו של החוק, כל אזרח הוא עלול להיות החוליה החלשה במערך ההגנה הלאומי שלנו. מהצד השני, חוק כזה נועד להיות שנותן איזונים ובלמים, מתי המדינה רשאית להתערב לנו בחיים, מתי לא, ואני חושב שבשיטת בוא נבקש 150% כדי לקבל 100%, עושים פה קצת יותר מדי. מהצד השני צריך לזכור שאנחנו נמצאים בתוך מלחמה. זה לא כמעט מלחמה, זה לא ליד מלחמה, זאת מלחמה אמיתית. מה שקורה, כולם שומעים. מה קורה עם איראן, כולם שומעים. מה קורה בחזית הצפונית, ראש הממשלה מדבר על לא ניתן לאיראנים לנוח, זה לא רק בטילים ומטוסים. זה גם בסייבר. אגב, האונייה הזאת, יודעים כבר שזה לא סייבר אלא משהו אחר, או שבודקים גם אפשרויות של חבלה באמצעות סייבר? אני נושך את השפתיים כמתבקש, אבל okay. תראה, בסופו של דבר, קשה מאוד להפריד היום בין מלחמה קינטית, כמו שאנחנו רגילים פעם, לבין מלחמת סייבר, הכל סייבר, הכל, בכל מעורבים מחשבים בסוף, ואם פעם הייתי צריך לשלוח כדי לפגוע בספינה, צוללן מתחת לספינה, היום זה קצת הרבה יותר פשוט עם הטלפון של הרב חובל. אז צריך באמת לזכור שאין כבר גבולות נורא ברורים, וכש...
שמערך סייבר לאומי תפקידו להגן על המדינה, זה באמת, זה לא בצחוק, זה כבר לא אם גונבים למישהו כרטיס אשראי או לא, אפשר מחר בבוקר לפתוח את בלוני הגז שנמצאים במפרץ חיפה, ומשם הנזק אתם יכולים רק לדמיין אותו. ויש עוד המון תרחישים כאלה שקורים פה ביום יום, ובסוף הכניסה אליהם היא לאו דווקא דרך פגיעה בשחקני הגז עצמם, אלא דווקא בפרט, באנשים הפרטיים, דרכנו, לכולנו יש המון, המון נגיעה לדברים האלה. כן, אני חוזר שנייה, אורן, לעניין... כן, צריך להיות איזשהו... כן, אני חוזר שנייה לעניין הרכבים, כי האמת היא שאני קראתי על זה קצת, ואתה יודע, הרכב שלי מחובר לווי-פיי, ויש לי חבילות גלישה, ויש ווייז מובנה והכל, ובעצם זה הכל ממוחשב, ואנחנו הולכים לקראת רכבים אוטונומיים, ואוטובוסים אוטונומיים עוד מעט יגיעו לפה, ובעצם באמצעות סייבר אפשר, אתה יודע, לגרום חלילה לתאונות ולעשות פיגועים רציניים מרחוק. זאת אומרת, מדובר פה באתגרים מאוד רציניים. אז האתגר הוא מעניין, אבל בוא גם נרגיע קצת. מהצד האחד צריך לזכור שיצרני הרכב ותקינת הרכב באמת קובעת שיש הפרדה מאוד ברורה בין המערכות התפעוליות ברכב למערכות המולטימדיה ברכב, אבל כבר הוכחנו לא מעט פעמים שניתן לחצות את הקו הזה. אנחנו מכירים התקפות לא מורכבות מאוד על מערכות של רכבים אוטונומיים וחצי אוטונומיים. צריך לזכור שרוב המכוניות ב3-4 שנים הקרובות יהיו חציות ברמה של שליטה על הברקסים ושליטה על ההגה, ומשם כמו שאתה אומר המרחק לפיגוע משמעותי הוא מאוד מאוד קטן. אני חושב שבסופו של דבר זאת אחת הסיבות להירנות המאוד מאוד מאוד גבוהה שיש פה, וכמו שאמרתי, במלחמה הייתה פה, היו פה תרחישים שפגעו בתעשיות ביטחוניות, היו פה תרחישים שפגעו בנמלים בישראל, ראינו עוד דברים, כמו שאמרתי, צריך לנשוך את השפתיים ולא על הכל אפשר לדבר בגלוי, אבל אנחנו בעיצומה של מלחמה, ובמלחמה כמו במלחמה אין מוגן מדי. מהצד השני צריך לזכור. כן. אנחנו צריכים, כן, לצאת, אנחנו צריכים לזכור גם שאנחנו צריכים לסיים את התוכנית ולצאת לפרסומות. אז תודה רבה לך, זה, אתה יודע, זה היה נשמע לי בהתחלה, הייתם נורא משמעים וזה נורא מרתק. מרתק. זה נורא מרתק, זה נורא חשוב, וצריך להגיד שגם הישראלים מובילים בעולם, אתה בעצמך מייעץ באמירויות כבר הרבה שנים, עוד הרבה לפני הסכם השלום והכל ולמדינות נוספות. אורן ברט, תודה רבה לך על האייטם הזה. תודה רבה, אורן. תודה רבה לכם. קובי, רצינו לדבר על ליברמן, ורצינו לדבר על הציונות הדתית, שאתה בא איתה שם היועץ לכל מיני, ולא הספקנו כמעט כלום. אתה רוצה בכל זאת לתת איזה? לא, אין לנו. לא נשאר לנו זמן. אז במשפט אחד? על מה אתה מעדיף? על ליברמן נגיד, פתחנו איתו, נסיים איתו. במשפט אחד ליברמן לא אמין בכלל. זה לא, אמרנו בהתחלת התוכנית, זה לא אמין, זה פשוט מחוזות הציניות שהאדם הזה הגיע, זה פשוט מדהים בעיניי כל פעם מחדש. שוב, אם אדם שקרא להפציץ את סכר אסואן, יכול עכשיו לבוא ולהגיד, יאיר גולן עדיף על בן גביר. אני לא מבין מאיפה הוא מקושש את 7-8 המנדטים שלו, באמת שלא. אבל בסדר, אולי שנאת חרדים, על זה הוא נבנה. אני מקווה מאוד שהציבור ידע להשיב לו בקלפי, כמו שצריך. אולי יאיר גולן הוא, אתה יודע, בעד להפציץ את סכר אסואן, ובן גביר בעד שלום עולמי. יכול להיות. שאני אבדוק אם אולי אנחנו לא מעודכנים. כן. יכול להיות שאנחנו לא מעודכנים. תודה רבה, אנחנו סיימנו את התוכנית הזאת, אז נתראה פה, אני אתראה פה ביום רביעי, ביחד עם בועז גולן ב-8, שיהיה אחלה יום. ביי ביי.